אז חברים, לפני שאנחנו מתחילים, לפני שאני ככה גם אספר לכם קצת על עצמי וגם ניכנס לנושא, בכלל תוכן או לייצר יוזמות שיווקיות או תקשורת שיווקית, צריך הרבה מאוד יצירתיות וחשיבה אסוציאטיבית. ואחד הדברים שעוזרים לנו לחשיבה אסוציאטיבית, ליצירתיות, זה לאמן את המוח ולאמן את מה שנקרא השטף האסוציאטיבי שלנו. בואו נעשה איזה תרגיל פתיחה קטן, לחדד ככה, להאיר את מנועי הראש, הוא מבוסס על מבחן השימושים של טורנס, מי שמכיר ומכיר מודלים של יצירתיות, והוא אומר דבר כזה, אני מראה לכם חפץ, ואתם צריכים להגיד מה הייתם עושים עם החפץ, ולא את השימוש המיידי והטבעי שלו, אוקיי? בואו נעיר רגע את היצירתיות שלנו במיוחד למפגש כזה. אז אני מחזיקה ביד כדור, זה לא כדור, זה... שמש. מדהימה, אף של ליצן. אף של ליצן, אף רפואי, מה עוד? האחרון מנצח. תפוח. תפוח לנוי, אוקיי, מה עוד? כדור מסאז'. כדור מסאז', זה בעצם קצת השימוש המיידי שלו, שימוש אחר, עולם אסוציאציה. אה, וואלה, לא ידעתי. מנורה. איך? מנורה, מנורה דקורטיבית. קדימה, האחרון מנצח. עגבניה מפלסטיק. עגבניה מפלסטיק, אתה לקחת. אוקיי, זו לא מסכה, זה... צמיחה של גמדים. צמיחה משנח של גמדים, יפה, מה עוד? אקססורי, מה? מה נעשה איתו? קשת. קשת לשיער, מה עוד? ארסה לבובות. ארסה לבובות, או, אנחנו אסוציאטיבים היום. יפה, מה עוד? טוב, ארסה לבובות מנצח, סליחה על ה... זה... יש לי כאן, אוי, אני רואה שלא רואים את זה כל כך ככה עם המסך הים שלי. כובע, כובע בוקרים. מה אני יכולה לעשות עם כובע בוקרים? רואים? סל. סל, מה עוד? לקבץ נדבות. לקבץ נדבות, מה עוד? עציץ. עציץ, מה עוד? מה עוד עושים עם כובע הפוך או לא הפוך? איך? מי אחרון? קערת פירות. קערת פירות לוקח. יפה מאוד. שימו לב, לא סתם התרגיל הזה. בסוף, יש לנו מוצר שלכאורה הוא חד שימושי, אורט, בית ספר, מכללה, כל דבר שאנחנו מייצגים. אם אנחנו לא נדע לשכלל את הראש שלנו, להסתכל עליו מכל מיני כיווני הסתכלות שונים, לא נוכל לשווק אותו בצורה חדשנית, בצורה מעניינת, בצורת סיפורים חדשים. אז זה באמת עניין של לייצר שטף אסוציאטיבי, או לחשוב על משהו מכמה כיווני הסתכלות, מאוד מאוד חשוב, ליכולת שלנו לעשות שיווק או סיפורי תוכן, כמו שתראו ונדבר על זה גם בהמשך. עוד דבר שמאוד משפיע על היכולת שלנו, לעשות תוכניות תוכן, לעשות סיפורים, לעשות שיווק, זה מה שנקרא המצב רוח השיווקי שלנו, או המצב רוח שלנו. אני רוצה שכל אחד, ככה עוד תרגילון לפתיח שלנו, אני רוצה שכל אחד, עשיתי זה גם בפעם שעברה, אבל מי שהיה בפעם הקודמת יכול לתת תשובה מגוונת, לשלב גם שטף אסוציאטיבי וגם עניין של מצב רוח. כל אחד יכתוב את השם שלו בצ'אט, אבל כשאני אגיד רק עכשיו, רק כשאני אגיד לכם עכשיו, שם ומילה אופטימית או שמחה, נכנס אדר, נכנסה שמחה, מילה שמחה שמתחילה באות הראשונה של השם שלו, אוקיי? כשאני אומרת 1, 2, 3, כולם, השם ומילה שמחה שמתחילה באות הראשונה של השם. קדימה, 1, 2 ו-3, תנו לנו שמחה. אודי אושר, טל טוב, אירין אושר. אריאל אהבה, חנן חיסונים, ענק ויצירתי. רונית ראש טוב, מעיין מים, אפרת אופטימיות. סמדר סיפורים, יפה. מה עוד? עדנה עליזות, לאט לבלוב, שי שמחה. יפה מאוד. למצב של שמחה, או למצב של אופטימיות, יש לה כוח משמעותי, לחידוד היצירתיות שלנו, אפרופו שיווק, פעם אחת לחידוד היצירתיות, ופעם שנייה למה שנקרא אפקט המראה.
ככל שאנחנו נהיה חיוביים, אופטימיים, לא משנה מה עבר עלינו, מאיפה באנו, לאן הולכים, כך גם הצד השני, מי שמולנו, מי שאנחנו מנסים לשכנע במוצר שלנו, הורה, תלמיד, יגיב בהתאם. אפקט מראה יכול להיות חיובי, ויכול להיות שלילי, אנחנו רוצים לייצר כמה שיותר אפקט מראה חיובי, ואפשר לייצר מצב רוח, גם באופן שבו אנחנו כותבים, גם באופן שבו אנחנו מכינים רעיונות שיווקיים, ככל שנראה איך אנחנו נוגעים ויוצרים אפקט מראה ברגשות של הקהל שלנו, באמצעות סיפורים שמחים, אנקדוטות מרגשות, תמונות מחויכות, הדרך אל הלב שלהם, תביא גם את הדרך אל הראש שלהם, וככה אנחנו נוכל לנצח ולמשוך אותם אלינו, אל בית הספר שלנו. אז מצב רוח שיווקי ושטף אסוציאטיבי, עבודה תמידית על היצירתיות העצמית שלנו, מאוד מאוד יעזרו לנו בתהליכי השיווק. אז, אני ככה אשתף את המצגת, אני רק אגיד שאני כאן, מכיוון שבעצם בעולם הזה שלכם, של חינוך, מתחברים הדברים שאני הכי אוהבת, שיווק וחינוך. יצאתי מבית של מורה, אמנם נשבעתי לא להיות מורה, אבל אתם רואים, אפשר להוציא את הילדה מהבית, אפשר להוציא את הבית מהילדה, ואיכשהו ככה עברתי לעולמות של שיווק ותקשורת שיווקית, ובסוף הכל מתחבר כמו שחכמה הדרך מאיתנו, כמו שאומרים. אז אתם רואים, בגדול זאת אני משתדלת להיות במצב רוח שיווקי, מה שנקרא ביסוציאציה, אפרופו יש לזה שם, ביסוציאציה זה מסוגלות שלנו לייצר כמה כיווני הסתכלות לאותו אתגר, לאותה בעיה, לאותו מוצר במקרה שלנו, וככל שאנחנו נשכיל לעשות את זה, יהיה לנו יותר קל לשווק. אגב, המצב ההפוך מביסוציאציה, זה מצב של מה שנקרא דיסוציאציה. דיסוציאציה זה מצב שבו אנחנו עם פנים נפולות, במצב רוח היסטרי, בדרמה, בכיבוי שריפות, אין ממש מאוד קשה לייצר משהו, להיות יצירתיים בסיטואציה כזו, אז תשמרו על ביסוציאציה, אני אדלג. לימור, רואים את ה... יש ריבועים שקורים כאלה של אני אגיד לכם למה, כי אני מאוד אוהבת לראות אתכם, אז אני שמה אתכם קצת קרוב לשוכחת מהמסך, אבל הנה, זזתי את זה, הצידה אתם רואים את זה, נכון? כן. יופי. אוקיי, אז מה הולך להיות לנו היום? אנחנו בעצם ממשיכים את ההרצאה הקודמת, אבל עושים מה שנקרא drill down, לאיך אנחנו מכינים, איך אנחנו בונים בכלל תוכנית לתוכן שיווקי, לתוכן רעיוני, בשיטה מאוד פשוטה וקלה שהצגתי אותה בפעם שעברה, והיום אנחנו ממש, זה חווייתי, זה סדנאי, אנחנו הולכים לעבוד ביחד, ללמוד איך באמצעות באמת דרך פשוטה של להבין את שלושת הקובעים שלנו, ואני אסביר אותם, ולייצר תוכניות עבודה עם כלי שנקרא חמשת הממים, אנחנו יוצרים יופי של תוכנית, אשר, שימו לב מה עשיתי פה, אמרתי זה גם הפעם הקודמת, וחשוב לי להזכיר את זה שוב, כשאנחנו מדברים מול קהל, גם כשאנחנו כותבים, חשוב מאוד ליצור מה שנקרא מסגרת זמנים מנטלית. אם אני כותבת פוסט או תוכן, ואני רוצה להגיד כמה דברים על בית הספר שלי, שווה שאני אגיד שלושה דברים שלא ידעתם על אורט, או שלושה דברים שהופכים את אורט למשפחה, או דברים שהם ממוספרים, או דברים שהם ברורים מאוד לקורא ולשומע, מאוד מאוד יוצרים לו איזושהי מסגרת מנטלית של הקשבה, הוא אומר, וואו, שלושה דברים, אני יכול להכיל את זה. שעה וחצי, שלושה, חמישה, הכל ברור, יש פה אופק, אני מקשיב. ואז המסר מופנם בצורה טובה יותר, גם כשאנחנו כותבים. במפגשים הבאים, בעצם זה יהיו מפגשי המשך למפגש הזה, אנחנו ניקח את הרעיונות שיעלו לכם, או שיעלו כאן בסדנה, ואנחנו נתרגם אותם בפועל, נכתוב אותם תכלס, נכתוב תצורות שונות של תוכן, בין אם זה יהיה פוסט לסושיאל, בין אם זה יהיה הודות לאתר שלנו, בין אם זה יהיה ניוזלטר להורים, וואטסאפ שיווקי, אנחנו נלמד כלים ואנחנו נתאמן בזה ממש ונכתוב, באופן שיקל עליכם, ממש לעשות גזור ושמור, גזור הדבק, לצרכים של בית הספר שלכם בהמשך, אוקיי? וממני אליכם, בכל מפגש, כמו גם במפגש הקודם,
יהיה לכם דפי מידע מסכמים, דפי תרגול, היום כבר יהיה לכם, וכבר יש לכם נשלח לפני המפגש, קובץ וורד, אני מקווה שיש לכם אותו על המחשב, ואם לא, אז לא נורא, תרשמו על דף או משהו ותעבירו לכם, זה ממש נוח, זה פשוט להכניס את החומרים שלכם, ויש לכם תוכנית, אז גם דפי תרגול לבניית תוכנית, במפגשים הבאים יהיה לכם ממש דפים שלדי בסיס לכתיבה של כל מיני צורות של טקסט, של פוסטים, של ניוזלטר, של כל מה שדיברתי קודם, ואני כבר אומרת, ואני מאוד שמחה שכבר במפגש הקודם כבר הרימו את הכפפה, שעה ייעוץ ממני במתנה אחרי המפגש הזה, לשניים הראשונים שפונים אליי, יקבלו ממני באהבה שעה שבה אנחנו נדייק ונבחן ונעשה ונכתוב את הדברים הספציפיים שלכם. השניים הראשונים שיפנו אליי למייל או באתר, בפייסבוק שלי, או כאן בסוף, אני רואה שיש פה, ביהיה מהירים, יש לי כבר בצ'אט פונים, כי אני לא מצליחה לראות את הצ'אט משום מה פתאום. אם יש כבר פונים, אז יופי, קנינו, נלקח. אוקיי? זהו. הכל ברור, חבר'ה? אנחנו באותו עמוד של הספר, אפשר להתחיל? בואו נראה אתכם. יופי. אוקיי, אז עכשיו שאלה. דמיינו את ההורים שלכם, את ההורים שהייתם רוצים שיגיעו וירשמו לבית הספר ההורים, שימו לב. מה הורים רוצים? מה הורים רוצים מבית הספר שלכם? מה הם ירצו? עכשיו, כשאתם עונים על זה, ובואו ככה, אתם יכולים להיות בצ'אט, יכולים לדבר איך שתרצו, דמיינו הורה ספציפי עם שם, מי הוא, מה הוא. קחו לכם דקה לנסח את הורי החלומות שאתם רוצים שיהיה בבית הספר, נרשם, שרושם את הילד לבית הספר, או סטודנט החלומות, או הורה לסטודנט החלומות, אם יש פה נציגות של מכללות, ותכתבו רגע מי זה ההורה הזה. אפילו תיתנו לו שם, תתארו מאיפה הוא, ומה הוא היה רוצה. קדימה, בואו ניקח דקה, תכתבו לעצמכם. אוקיי, למי יש כבר הורי חלומות ככה בראש? איזה הורי הוא היה רוצה לגייס, שירשום את הילד שלו ללימודים אצלנו? אני יכולה להגיד, אני מעיין. אני כתבתי ככה, לי בתור, זאת אומרת, הורי שהיה אומר שחשוב לו תחושת המוגנות של הילד בבית ספר, יחס אישי. אוקיי, אז רגע, אני רושם. הורי רוצה מוגנות. מוגנות, יחס אישי. בית ספר עם ערכים מעבר לחיבור ללמידה, נטו מה שצריך לבחינת בגרות. אני מדברת על תיכון, כי אני בתיכון. ברור, תיכון. אוקיי. מורים טובים ומקצועיים וקודם כל אנושיים, זאת אומרת, יכולים להסתכל על הילד מעבר לספקטרום של ציונים, ושיתוף פעולה עם ההורים מאוד מאוד חשוב, כאילו גם לגייס את ההורים וגם לשתף פעולה איתם. הקשבה. הקשבה, זאת אומרת, הוא רוצה בית ספר שהוא יותר מבית ספר, יותר מהלמידה, יותר בית ספר אנושי, יפה. ועכשיו אני שואלת אתכם, מה התלמיד האופטימלי שלכם רוצה? אבל שנייה רגע, לפני זה, מעיין, לפני שאנחנו עוברים לתלמיד, אני רוצה רגע לדייק עוד קצת בהורה. בוא ניתן לו שם להורה, בני כמה ההורים, ההורי החלומות בערך, סביב 45 פלוס, זאת אומרת, זה ילדים, אני יותר התייחסתי לתיכון. כן, ברור, אנחנו מדברים, כל אחד, שוב, לכל אחד יש את הורי החלומות שמתאים לבית הספר שלו. הורים 45 פלוס, מאיזה אזור גיאוגרפי במקרה שלך? צפון. איפה צפון? אני מלמדת בנוף הגליל. זה בדבריה? לא, זה מה שהיה נצרת עילית. בנצרת עילית. עם אלי אליגוב שם בחינוך. נכון. מקסימה. אוקיי, אז בצפון, מה זה צפון? איזה תלמידים יגיעו לבית הספר? פה בעיקר זה רב תרבותי, זאת אומרת, הבית ספר אצלנו רב תרבותי, המון המון אוכלוסייה, גם הרוב אוכלוסייה רוסית. אבל הם כולם באים ממגדל העמק. לא, מנוף הגליל, נצרת עילית. אוקיי, מגיעים מנוף הגליל. כן, יש פה שני בתי ספר תיכוניים של אור. אזור מגדל העמק. לא מגדל העמק בכלל, נוף הגליל. נוף הגליל, סליחה, אוקיי, כן, אוקיי.
כן, נוף הגליל. הם מגיעים אוכלוסייה רב תרבותית, רוסים, גם אוכלוסייה מהקהילה האתיופית, וגם אוכלוסייה נורמטיבית לגמרי. זאת אומרת, מה זה נורמטיבית? כולם נורמטיביים, התכוונתי ישראלים יותר. אז תראי, אנחנו צריכים שגם ההורים שיהיו איתנו, הם יהיו הורים שהם מודעים ועם סובלנות תרבותית. נכון, לרב תרבותיות. לרב תרבותיות, אז זה גם משהו שחשוב באפיון ההורים בקהל שלנו, לדבר גם את זה. מה המיצוב הסוציו-אקונומי שלהם? זה משנה לנו? נמוך. נמוך. אני חושבת שבדברים מסוימים כן. בדברים מסוימים, מיצוב, זאת אומרת, כלכלית נמוך, הם רוצים שקט ומקום טוב לדעת שלפחות שהילדים יגדלו כמו שצריך, נכון? כן. שהילדים יגדלו כמו וגם לא להחסיר כלום בגלל שהם באים מסוציו נמוך, זאת אומרת... לא להחסיר כלום, זה בעצם, שימו לב, באפיון ההורה, ותכף אנחנו עוברים לתלמיד, אנחנו נגענו לא רק ב... לא בבית הספר שלנו, אלא במה הורה ירצה מבית הספר שלנו. גם האפיון של מאיפה אנחנו שואבים אותו אלינו, מאיזה אזור גיאוגרפי, מה רלוונטי, וגם איזה ערכים חשובים לו, מי זה ההורה ומה ידבר אליו. אני עוצרת רגע את ההורה, אנחנו עוברים רגע לתלמיד. קדימה, תלמידי החלומות, איזה תלמידים אנחנו רוצים, תלמידים או סטודנטים, מי שיש פה במכללות, אנחנו רוצים בבית הספר שלנו. קדימה, סטודנט החלומות. קחו לכם דקה. לימור, את שומעת אותי? כן. יש, אז הנה זה עובד לי. אז אהלן, אני נאווה, אני לא יודע ממשרת אור, אני נאווה, ואני מהמכללות, והייתי רוצה להציג עוד הורה, אוקיי? בבקשה, בוא נעשה הורי מכללות בינתיים. חברים, אתם יכולים גם להקשיב וגם לחשוב על תלמידים בינתיים. הורי מכללות. אוקיי, אז בעצם ההורים שלנו, מה שמאפיין אותם זה הורים טיפה יותר מבוגרים בדרך כלל, כי כבר הילדים שלהם בני 18, ומה שהם היו רוצים לראות במכללה זה אחד את ההשכלה, את רכישת ההשכלה, ואחרי זה את ההתמקצעות של הבן שלהם. זאת אומרת, הם רואים כבר את העתיד. נכון שכבר... רואים את העתיד. רואים עתיד, אבל את יודעת, זה עתיד עדיין לילד צעיר, וכאן זה כבר העתיד לחיים. כן. הם מבחינת אזורים, אזור גיאוגרפי, איפה נמצא אותם, את ההורים האלה? כל הארץ, כל ילד שהוא בר גיוס, שהוא צריך להתגייס לצבא. מכל הארץ, ילד לפני צבא. גם מנוף הגליל וגם מה זה, היוקנעם או לא יודעת. יש לכם, סליחה, לא מכירה את כל העולם שלך, אבל יש לכם גם מגורים וגם לינה. יש לנו שתי מפעלות מעונות, כן. מעונות. שמוכנים שיודעים שרוצים שיהיה להם שקט, שיהיה שקט של מעונות. בעצם ההורים, הורי המכללות. יש לנו מענה למעונות. ופה אנחנו מדברים על הורים, שימו לב את ההבדל, גם מבחינת המיפוי הגיאוגרפי. כאן אנחנו מדברים על מיפוי ארצי, ובמקרה הקודם אנחנו דיברנו על מיפוי מקומי. אני עושה פאוזה עם ההורים, ותכף נסגור את המעגל הזה של הורים ותלמידים. קדימה, תלמיד החלומות, הספקתם גם לחשוב? תלמידי החלומות שלנו, מי רוצה לשתף? מאמינים במערכת. אז אביב אומרת, רגע, מאמינים במערכת, תלמיד שתמיד, שרוצה להאמין במערכת, נכון? עם מוטיבציה, כן. מי אנחנו רוצים שיבוא אלינו? תלמיד שרוצה להאמין במערכת. שיהיה מוטיבציה, כן. מה עוד אביב אמרת? כל מיני, אבל גם מוטיבציה ומאמינים במערכת, גם סבלניים לסביבה, כאילו אני נגיד מייצגת כיתה זין כרגע, אז שנה הראשונה בחטיבה, הכיתה שלי למשל, מורכבת משמונה בתי ספר יסודיים שמרכיבים כיתה אחת. המון זרות, המון לא מכירים אחד את השני, לא יודעים איך הם נראים, קפסולות, תתי קפסולות, אז כבר לבוא רגע עם אוויר, עם סבלנות להכיר, להבין שהעולם הוא לא רק הם, הם מאוד אגוצנטרים, אז כאילו אני חושבת על פתיחות וסבלנות. זאת אומרת, היית רוצה תלמידים שיש להם יכולת לסובלנות חברתית, שהם כאלה אבל גם שרוצים להאמין במערכת, כאלה כן.
רוצים ש... שלא התייאשו, שעוד לא התייאשו, כן. שעוד לא התייאשו. בני 12 שלא מיואשים מהחיים. אנחנו מדברים על איזה קהל מגיע אלייך, תלמידים מאיפה? פרדס חנה, אזור פרדס חנה, קרקור, בית ספר אזורי אחד ביישוב, כולם, כל מי שרוצה, זאת אומרת, זה בית ספר אחד ויחיד לכולם, כולם, 12 כיתות זין. אז הטרוגני, זאת אומרת, אנחנו הטרוגני מבחינת קהל, אין ענייני מיצוב סוציו-אקונומי. אין מיצוב, אין סלקציה, יש כל מיני, נגיד, כיתות ייחוד בשכבה, מחינוך מיוחד וכיתת מופת, אבל הרוב הטרוגני, מעורבב, ילדים שהגיעו גם מחינוך דתי, כל מיני, כולם, הכל מהכל. אוקיי, אז אנחנו רוצים להגיד לאותם תלמידים שכדאי להם לבוא אלינו, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו רוצים את התלמידים שמאמינים במערכת, שרוצים להאמין במערכת, שהם סובלניים בסביבה, שמסוגלים להיות בערבוב חברתי, מה עם הישגים? בואו, מישהו רוצה יכול כמובן להוסיף לאסוציאציות. לימור, יש לי שאלה. למשל, במקרה שלי אין להם בחירה. כן. אז מה אנחנו עושים עם קהל שאין לו בחירה? זה הבית ספר היחיד שהוא הולך אליו, וזאת עובדה קיימת, כי את אומרת, איך מביאים אותם אלינו? אין להם אופציה. זה לא כמו, נגיד, תיכון ומכללה, שהם יכולים לבחור ממגוון, כן. תלוי בהישגים. זאת עובדה קיימת, זה הבית ספר שהם הולכים אליו, נקודה. אין להם אופציה אחרת. אז כאילו, רק להתייחס גם לזה. קהל אחר. אוקיי, אז אם אין להם אופציה והם גם ככה מגיעים אלינו, זאת אומרת שתהליכי השיווק שלנו צריכים בהכלל להיות מכוונים לדבר אחר, ותכף נגיע לזה, למה? למה הם כן צריכים להיות מכוונים, בסדר? אז יש עוד מישהו שרוצה להגיד על תלמיד חלומות משהו? לא? אוקיי. חברים, לא סתם העניין הזה. כשאנחנו בונים תוכנית תוכן, אנחנו צריכים להוציא מהראש את מה שאנחנו רוצים להגיד על עצמנו, ועל בית הספר שלנו, ועל המוצר שלנו, ולחשוב מה יגיע ללב ולערכים ולרצונות של מי שמולנו. בסוף בסוף, כשאנחנו נבנה את הרעיונות, אנחנו צריכים להגיד, אוקיי, איך אני מגיעה לאותם הורים שנמצאים לי ברמה הארצית, ומאוד חשוב להם ההתמקצעות של הילד, ההשכלה שלו, העתיד שלו. איך אני מגיעה לאותו הורה שחשוב לו הרב גוניות והסובלנות החברתית, ושרוצה שקט ורוצה להרגיש ביטחון, ורוצה בית ספר שנותן יותר. איך אני מגיעה ללב שלו? ולא מה אני רוצה לספר על בית הספר שלי, כמה שהוא נפלא וכמה שהוא טוב. ברגע שאני אתחיל לחשוב איזה סיפור, או איזה נושא ישתיק לו או ירגיע לו את החשש או את הפחד או את הרצון הזה, ניצחתי את השיווק. ולכן תוכנית התוכן שלנו, או הפעולות השיווקיות שאנחנו נעשה, הם כאלה שמדברות ומנסות לפגוע ברצונות ובערכים של הקהלים המדויקים שלנו. וכדי לדייק בקהלים, אנחנו צריכים לעשות רשימה, ואנחנו תכף נגיע גם לזה, של מה בדיוק, מי בדיוק אני רוצה אצלי? כמה, מי האנשים שאני רוצה אצלי? איפה הם נמצאים? המיצוב הגיאוגרפי, המיצוב הכלכלי שלהם, האזור הגיאוגרפי וכו' וכו'. ממש תכף נגיע לזה, אוקיי? אבל מאוד חשוב להתחיל בהבנה שהורים ותלמידים הם העניין. זאת אומרת, כשאנחנו פונים לקהל, אם אני אסכם את מה שאני אמרתי, כשאנחנו פונים לקהל, אנחנו צריכים לדמיין את האדם הספציפי, את הזוג הורים, את שמעון ומלכה, שאני רוצה שהם ירשמו את הילד שלהם במכללה שלי, ולא במכללה מתחרה. לדמיין לא קהל יעד, אלא דמות ספציפית, ולא גוש של אנשים, ומפה להתחיל לנהל איתם את השיחה, גם את השיחה הדיגיטלית, גם את השיחה הכתובה, גם את השיחה המצולמת, מלב ולב ולא למכור. ואיך אנחנו עושים את זה? אוקיי? Okay? בואו נתחיל בתרגול של איך מתחילים לעשות את זה. כל אחד ייקח רגע בראש שלו את הורי החלומות, אוקיי? ידמיין שהוא בשיחת שכנוע כרגע עם הורי החלומות. יש לכם את זה בעמוד 2 בתרגול, ומי שאין לו יכול להסתכל על המסך,
ולהשלים את הדבר. אני רוצה שתשלימו בדיוק את הדבר הזה. כדאי להירשם, דמיינו את הורי החלומות, תגידו למה, מי ההורי שחשבתם עליו באותו רגע, מה אתם רוצים לתת לו, ותשלימו את, את המשפטים הבאים. כדאי להירשם אצלנו כי אני כמנהלת, מי שמנהל, מורה, אדם, למה כדאי לקחת ממני את המוצר הזה, למה כדאי לבוא אליי, אנחנו כבית הספר, למה כדאי לבוא אלינו, בארגון הבית שלנו כדאי לבוא אליו, כי הוא גב חזק שמעניק מה? שימו לב, תחשבו על הערכים של מי שמולנו. בואו קחו דקה להשלים את, מה שנקרא ההבטחה השיווקית שלכם. מי שכבר יש לו, והשטף האסוציאטיבה שלו עובד עוד משלב הכדור, מוזמן. יפה, נראה פה ש... אוקיי. מי רוצה לשתף? מי רוצה ככה לספר את ההבטחה השיווקית של בית הספר שלו או המכללה שלו בצורה מדויקת? אפשר גם מי שהצליח רבע או חשב על משהו וזה, אנחנו יכולים לעשות ציור מוחות ביחד. יש? לי יש משהו כללי. אז כי אני לא יודעת, אצלנו, אני יכולה להגיד מהבית ספר, קודם כל אנחנו עברנו לרשת אורט בדיוק לפני 4 חודשים, אז הבית ספר אצלנו ממש חדש ברשת, והכל חדש, אקלים בית ספרי חדש, זהות חדשה, משודרגת, כי בעצם זה בית ספר שקיים, אמא שלי בוגרת הבית ספר שאני עובדת בו. אז כאילו כל אמא שנים, אז כאילו אין לי מושג, גם עוד לא היה שיח, אני כאילו לא יודע, אני השליח, אז בוא ננסה, אבין, בוא ננסה. בוא ננסה, אנחנו נכוון אותך ביחד, בוא ננסה. כן, אין לי מושג, אני רק יכולה להגיד. אביב, אביב, אני מזכירה לך את מה שאמרת קודם, את הרב גוניות, וזה שיש לנו חברתיות מגוונת, ושבאים כל מיני בתי ספר לכיתה זין, וכו' וכו'. אוקיי, זה הנושא שאת רוצה לחזק, שידעו שאנחנו מקדשים את הדבר הזה, נכון? שההורים ידעו, שהתלמידים ידעו. מקדשים את השוני והאיכות של כל תלמיד, ומקדשים את השוני והאיכות. יושב מולי הורה שאומר למה לי לבוא לבית הספר. אני כמורה, את מורה אביב או מנהלת? לא, אני מחנכת ומורה לאנגלית, כן. מורה לאנגלית. אביב, למה לבוא אלייך? מה מיוחד או מה חזק או מה בך מסייע, יכול לשכנע את ההורה? בך, כאביב, כאדם, כאיש מקצוע. קשר אישי עם תלמידים יפה. והורים. אני כאדם, מאוד חשוב לי הקשר האישי והגיבוש החברתי. כאן המקום, חברים, להכניס, פעלתי לא מעט, למשל בפעילות גיבוש X מסוימת, אוקיי? עכשיו אנחנו נגיד משהו עם ההוכחה לו. אנחנו כבית הספר, יש לנו אקלים חדש. אקלים חדש, כזה שיכול... תהליך בנייה. להכין מגוון. וארגון הבית שלנו, אורט, איך הוא גם מקדש את המטרה הזו של הרב גוניות? בואו נחשוב מה אורט נותנת בהקשר הזה. הדרכה, כלים, הדרכה, כלים. וגם אנחנו מקבלים מאות כלים והדרכה לחיזוק רב גוניות. אני ממש ממש ממציאה כרגע, אבל מתחברת למה שאמרת קודם. שימו לב, כרגע עם אביב, אנחנו בעצם יצרנו הבטחה שיווקית
שכוללת את שלושת הרבדים בכל שיחת מחירה, בכל שיחת תוכן שחשובה לשכנוע קהל, בין אם היא כתובה ובין אם מדוברת. אנחנו תכף נגיע לאיך היא הולכת להיות כתובה ואיך כותבים את הדבר הזה, אוקיי? או איך בונים את זה בכלל. תקשיבי, אמא יקרה או הורי יקר, אצלנו בבית הספר, קודם כל אני באופן אישי מאמינה בגיוון חברתי, אני באופן אישי פועלת לגיבוש חברתי במגוון פעילויות שאני עושה פה בבית הספר. אנחנו בבית הספר, יש לנו אקלים חדש, זה בית הספר חדש, בנינו אותו ככה שיוכל להכיל גיוון, ובכלל, אנחנו חלק מבית, יש לנו גב חזק של בית ספר שנותן לנו כלים והדרכות לאיך אנחנו מחזקים את הרב גוניות הזו. זה בדיוק ידבר לאותו הורה שרוצה להיות רגוע, שגם אם הילד שלו שונה, הוא ייקלט פנימה. מסכימים? יפה, בואו נעשה עוד אחד, קדימה. עוד הורה, מי מתנדב? אני רק רוצה להגיד עוד משהו, אם הורה שם. בטח. אני חושבת שבבקשה... אני רק לא רואה מי מדברת. נאווה, רואה? נאווה, כן. אוקיי. אני חושבת שבבתי הספר, כיוון שאין לה... בעצם לא תמיד יש להם בחירה, ואם הבית ספר הוא אחד בעיר או ביישוב, או לא יודעת מה, זה לא באמת שיש להם בחירה. ולכן יכולים להגיע הורים... וגם אם יש בחירה דרך אגב, יכולים להגיע הורים שכל אחד האג'נדה שלו היא שונה וכל אחד בכלל חשוב לו משהו אחר. ולכן לאביב צריך להיות, כאילו רק המלצה כמובן, צריך להיות סט של משפטים כמו שאמרת. נכון. סט מאוד מאוד. בהחלט. כל הורי שיתו כולם. כן, שיתאים לכולם, נכון. יפה מאוד. זה בדיוק זה, אני חושבת, זה בדיוק העניין של הבניית זהות והאחידות ואיך להתאים לכל כך הרבה כיוונים. ספר של 2,000 תלמידים, כל אחד בכיוון אחר. לחלוטין, אביב עוד באמת מתמודדת עם בעיית אתגר שיווקי, שהוא יותר אתגר של נאמנות לקוח, אני אקרא לו, אם אנחנו כבר... נאמנות לקוח, הרי הלקוחות הם שבועים. אז איך אנחנו יוצרים אותם והופכים אותם למרוצים, ומדברים לכל סיגמנט בשפתו, כדי שלשמור עליהם מרוצים, וששם בית הספר ילך לפניו, ושיהיה לנו שם טוב ותדמית טובה. במקרים אחרים, כמו במקרה שלך, נאווה, את בתחרות. את בתחרות עם מכללות אחרות. את צריכה לגייס הורה. אז בואו נעשה רגע קייס שלך. בואו נחשוב רגע. נאווה, למה כדאי להירשם למכללה שלך? אני הורה, אני רוצה לרשום את הילד שלי. אני מתחברת למה שאת אומרת, מקצועיות, הכשרה לעתיד, אבל גם מכללות אחרות נותנות את זה. בואו רגע נעשה, בואו נעשה מה שנקרא drill down, ללמה ספציפית ממך, מאותו עורך חלומות שקודם דמיינת, אוקיי? אז נאווה, למה ממך כאדם, או מנהלת, למה להירשם אצלך? אז אני הייתי מסבירה לאותו הורה ולאותו תלמיד שיהפוך אצלי לסטודנט, שבעצם את ההשכלה, הוא ירכוש את אותה השכלה בכל מפעלה, זו אותה תעודת, אותו תואר הנדסאי, אבל... אנחנו בנוסף, קודם כל יש לנו מגוון רחב של תוכניות לימוד, תוכניות ייחודיות שאנחנו פיתחנו עבור צה"ל, מפני שלאחר מכן הם מתגייסים לצה"ל, תוכניות ייחודיות שמתבצעות רק אצלנו, בכל הארץ, ויש לנו קשר עם כל החילות בצבא, זה אומר שיש לו אופציה לבחור גם לימודים והשתלבות אחרי זה בחיל מסוים, מפני שיש לנו את הקשר עם כל החילות. אוקיי, איך אורט, ומה אורט כגב, כארגון? אוקיי, אז כיוון שאנחנו באמת רשת של מכללות, יש לנו ידע שנצבר משבע מכללות שעובדות ומפתחות תוכניות לימוד ותוכניות עזר לסטודנטים, ובאמת יש כאן גב מאוד מאוד גדול, מפני שזו לא מכללה אחת שחושבת, אלא יש כאן שבע מכללות, ושבעה צוותים, צוותי הוראה, שחושבים וכל הזמן מפתחים ומביאים את הדבר הבא. יפה. אבל שימי לב, נאווה, כל כך יפה דיברת על הערך, היתרון הבית ספרי. שימו לב, חברים, כמה זה חשוב. כל כך יפה דיברת על היתרון הבית ספרי, כל כך הרבה דייקט בהבטחה השיווקית, בהוכחה, שאנחנו גב חזק, של אורט, יש לנו שבע מכללות, יש לנו איגום ידע, איגום תחומים וצוותי הוראה, אבל למה ממך, נאווה? אני מסתכלת עלייך, אני רוצה שתגידי לי, מה את יכולה להבטיח לי באופן אישי שאני אבוא וירשם במכללות האלה?
מה מניע אותך? למה את עושה את זה? מאיפה זה בא שאת עושה את מה שאת עושה? אנשים מתחברים לאנשים, אני לא סתם מתעקשת על זה. טוב, הסיפור שלי הוא, לי לא בעיה לשכנע אנשים. אני קלטתי במשך עשרות שנים הנדסאים לצה"ל, לאחת החילות המובילים. אני יכולה להגיד להם בשיא הכנות, שאם הם ילמדו אצלנו, הם ישובצו במקצוע מדהים, טכנולוגי, בשירות הצבאי, יצברו המון המון שנות ניסיון, יצאו החוצה בשינגים האלה, יחכו להם עם המפתחות של הרכב. והם יקלטו לחברה מובילה. אין ספק בכלל שהמסלול הוא נהדר. אז שימו לב, בואו נראה איך, עכשיו זה משלים את התמונה. אני באופן אישי הייתי מעורבת בתהליכים. הורה יושב מול נאווה, הורה שרוצה לרשום את הילד שלו ומתלבט בינה ובין מכללות אחרות שנותנות את אותו הכלי. היא מתחילה בזה, תשמע הורה יקר, אתה שחשוב לך המקצועיות, אתה שחשוב לך השכלת העתיד של הילד שלך. אני באופן אישי ליוויתי עשרות תהליכים של התמקצעות של תלמידים שהגיעו לכאן ושובצו ביחידות הצבאיות. ולמה? כי בית הספר שלנו מאפשר הרבה מאוד תוכניות מגוונות ככה שזה יתאים לילד שלך לפי מי שהוא. ומעבר לזה, זה לא רק בית הספר. יש לי גב חזק של ארגון גג שיש לו 7 מכללות שדרכם אנחנו מאגמים ידע ומאגמים רעיונאות וצוותי ואנשי מקצוע שבאים לא רק מהמכללה שלי. זאת אומרת, הבן שלך מקבל 7 מכללות, מקצוענות של 7 מכללות אצלנו במקום. אנחנו מדברים בהבטחה השיווקית שלנו תמיד בשלוש רמות, חברים. בכובע האישי, למה ממני? בסוף בן אדם יושב מולנו. בסוף אנחנו נעלה את הפוסט, בסוף אנחנו נכתוב את הדבר. אנחנו מדברים בכובע של בית הספר, מה אני נותנת פרקטית, לא סיסמה. חממה וחום וטוב, את זה כולם אומרים. למה אצלנו בבית ספר, מה באמת אני נותנת לרב גוניות או למקצועיות וכו'. ואנחנו מדברים בכובע של ארגון הגג שלנו, יש לנו מעטפת שאנחנו יכולים לדבר אותה. ברגע שאני מסודרת עם ההבטחה הזו, מאוד קל לי לייצר סק של סיפורים ורעיונות שתומכים בהבטחה הזו, שאני כל הזמן זוכרת, זה המסר שמנצח לי מול הורה, איך אני יוצרת יוזמות שיווקיות ורעיונות שתומכים לי במסר הזה. יש? בואו נעבור לתלמיד. בואו נעבור רגע לתמיד. מה שהיה, אנחנו ככה בזמנים, יופי. שיחת הסברה, שיחה לתלמיד. עכשיו יושב מולכם תלמיד או שבא ומתלבט והוא יושב בין אם זה עם ההורה שלו ובין אם בכלל. מה אנחנו אומרים לתלמיד? זה קהל שונה, אתם מסכימים, נכון? הורים וילדים עצמם. לפי מה שהפיינו קודם שחשוב לתלמידים, מה אנחנו אומרים להם? מי רוצה לנסות? כאילו, אנחנו עובדים קשה מדי לשתיים בצהריים, דברו אליי. שאני אדע אם לרוץ וככה, מאוד חשוב לי שאנחנו נתרגל ככה ביחד. אני יכולה לענות, אבל אני לא רוצה לענות. מי מנסה תלמיד? כן, גם אני ונאווה יכולות לענות. אני יכולה לענות, אבל אני לא אענה, אני רק רוצה להגיד משהו. אני חושבת שכדאי לפעמים קודם לא להגיד לו, אלא קודם לשמוע אותו, ולראות למה הוא מתחבר, ואז לכוון את מה שאנחנו עונים לו בדיוק לנקודות שהוא מתחבר. חד משמעית בסיגמנטציה ופרסונליזציה ננצח. אני רוצה שנדמיין כאילו הוא כבר אמר לנו, כאילו אנחנו כבר מדמיינים בראש, הרי כבר דמיינו לכאורה, אנחנו כמובן לשם התרגול, את תלמיד החלומות או מה ירצה התלמיד הזה, ואנחנו עכשיו באים עם התשובה המוכנה לתלמיד הזה, אוקיי? מה נגיד לתלמיד הזה שאנחנו נורא רוצים שיבוא אלינו ושיבחר בנו? בהתאם לאיך שאנחנו מדמיינים אותו, בהתאם ליונתן, הילד שעולה לכיתה ז' או הילד שעולה לכיתה י' או לתיכון או לתת, מה אנחנו רוצים שיתחבר אל הלב שלו? מה אנחנו רוצים להגיד לו? מה המסר הכללי שאנחנו רוצים שהוא יצא איתו ספציפית עליו? נגיד הגיע למגמת, בואו נחשב גם לאיזה מגמה, איזה מגמה הרגשנו שיכולה לעניין אותו, וגם זה אפשר, ביחד עם המיקוד הזה אפשר להתאים לו את המסר. מי רוצה לנסות? מי רוצה לנסות תלמיד?
מעיין, רוצה לעשות איתי ביחד? אני רואה את הפנים שלך. לא, אני יכולה, אני כאילו יכולה, זה בסדר. יאללה, בוא ננסה ביחד. מעיין, איזה בית ספר את? תזכירי לי. אורט שרת בנוף הגליל. אורט של נוף הגליל, נכון, מה שדיברנו קודם. אוקיי, מעיין, למה בא התלמיד רוצה מתלבט? בא עם ההורים ומתלבט. איזה תלמיד הוא בא? מי דמייני ככה, איך הוא נראה, מה... אני רואה פרסונה, זה בסדר, אני רואה בן אדם. יופי, מעולה. אז קדימה, בוא נספר לו מה הוא מקבל אצלנו. אני חושבת שאני יכולה להגיד לו שכמורה או כאדם אני יכולה לראות, קודם כל אני רואה אותו במרכז, זאת אומרת, זה הדבר שמוביל אותי, הקשבה, יחס אישי, להקנות לו ערכים, לעזור לו במקומות שקשה לו ולהצמיח אותו, וכל המטרה שלי זה להצמיח ולקדם אותו בהתאם ליכולות שלו, תוך מתן גם יחס אישי ועזרה בכל מה שהוא צריך. זאת אומרת, הוא לא ירגיש שהוא הולך לאיבוד, או אם קשה לו אז לא רואים אותו, שהוא הרבה בתי ספר רואים יותר את הציונים ולא את התלמיד. ולא את האנשים. אני לא... אז אני אראה אותו כבן אדם קודם כל. אוקיי, בית הספר מה ייתן לך? בית הספר ייתן לך, קודם כל יקדם אותך למען הכי גבוה שהוא יכול מבחינת ההישגים שלך, אבל לא לבד, זה לא רק הישגים, תוך מתן שתמיד תרגיש פה בטוח, יהיה לך פה את הביטחון, את היציבות, יהיה לך פה צוות תומך בהתאם לכל סיטואציה שתיווצר, הקשבה. ומה הרשת? מה הרשת שלנו? הרשת נותנת לך המון אפשרויות בחירה אצלנו, מקצועיות, מצוינות, יכולת התקדמות טכנולוגית. אנחנו מאוד, מאוד up to date, מאוד מתקדמים מבחינת כל הטכנולוגיות וכל האפשרויות שעומדות מולך, מבחינת הבחירה שלך, זה לא פחות חשוב, מבחינה שיהיה להם עניין, שיהיה לו אתגר, שיהיה לו מעניין. זאת אומרת, כל זה, הרשת והבית ספר בסך הכל לומדים מאחורי כל היתרונות האלה. יפה. עכשיו מעיין, כמה חידודים ברשותך? את כמורה שיושבת מול תלמיד ואומרת לו, תקשיב, אתה בשבילי במרכז, אתה תמיד תדע שיש לך דלת פתוחה, איפה שקשה לך, אני פה בשבילך, מעולה, המגע האישי, שזה אותו מגע שאנחנו נעביר אותו בכל כלי תקשורתי, מעולה. בית הספר יקדם אותך, הישגים וכו', חסר פה רק דבר אחד, שהגדרת אותו בחלום של התלמיד, החברתי. אנחנו יוצרים פה גיבוש, יש פה אחלה ילדים, מאוד חשוב לדבר את זה, מה מעניין הילד הזה? חשוב מי החבר הבא שיהיה לו, שהוא לא יהיה לבד. הקבוצתיות, החברות, חבר'ה, לדבר את זה, לדבר את זה. במיוחד אם אנחנו רואים ילד שאנחנו מרגישים שאולי הוא קצת נרעש. ובית הספר אורט, אתם יודעים, אורט זה עם שם שווה. אתם יודעים, אורט זה כרטיס כניסה, זה... מה ילדים אוהבים? מה מצטלם באינסטגרם? מה הם יכולים לתאג ולהתגאות? אנחנו צריכים לקחת את הערכים, שמדברים מצוין להורים, מה שדיברת פה, ולעשות להם התאמה קלה לילדים. בדיוק אותו דבר, גם בתקשורת הדיגיטלית ובתוכניות השיווק שלנו. איך אנחנו מדברים לערכים של, איך אנחנו מדברים את ההבטחות השיווקיות שלנו, מותאמות לקשב לקשב שלנו למי שמולנו בדיוק, ומדברות בשפה שלו בהתאם. זה העניין. מישהו עוד רוצה לשאול או לשתף בעניין הזה של הבטחה שיווקית? שאול משהו לימור. כן, בבקשה. לא דיברנו על אמת בפרסום. זאת אומרת, אני חושב שהחלק הקל אפילו, למרות שהוא באמת חכם, זה לחשוב מי יושב מולי ומה הערכים שלו ומה הוא רוצה לשמוע. אני חושב שהחלק המורכב זה לגשר בין המציאות, של במקרה שלי של מכללה, כמו שהיא פועלת, לבין מה שהוא רוצה לשמוע, כי באמת לפעמים אי אפשר לגשר על הפער הזה. מה אני עושה במצב כזה? אנחנו תמיד נדבוק באמת, ומכיוון שאנחנו לא מושלמים, יש פה מישהו מושלם? לא. מושלם? לא. מכיוון שאנחנו לא מושלמים, וכארגונים תמיד יהיה לנו גם את האתגרים והאיומים והבאגים שלנו, אנחנו נחזק את משהו באמת נכון, ונגיד, ונחזק גם את המקום הזה של גם אם אנחנו טועים, אנחנו יודעים איך לפתור ונפתור ביחד, ונעשה התאמות נדרשות. זאת אומרת, אנחנו לעולם לא נשקר בפרסום, אנחנו כן
צובעים בצבעים טובים את הסיפורים הטובים שלנו, אנחנו נותנים להם אור, נותנים להם זרקור, כמו שתכף תראו, נותנים להם זרקור, מאירים אותם באור בוהק, שיראו טוב, אבל אנחנו לא משקרים, אנחנו לוקחים את האמת ומעצימים אותה, ואת האתגרים, או שאנחנו מטפלים בהם, או שאנחנו מכירים בהם, קודם כל מכירים בהם, לא מדברים אותם, מחזקים את החזק, כמו שעם ילד, מחזקים את החזק, וככה לאט לאט, האתגר פחות, פחות חשוב, פחות קשוח. ואנחנו לעולם לא אומרים אחרת על האתגר, זאת אומרת, אם יש לנו קושי, אם בית הספר שלנו מפשל במשהו, לא מצליח להרים את עצמו באיזשהו עניין, אנחנו לא מדברים את זה, אנחנו נראה מה כן, נראה את הטוב ואותו נעצים, ונגיד נכון, אנחנו יודעים, אנחנו עובדים על זה, אבל עדיין, בוא תראה מה מקבלים במקום. או, אוקיי, כבר שעניתי לך, אני ככה אשמח לשמוע אותך בפרטי, ובאמת לשמוע ולעזור בהקשרים שלכם, אבל זה בגדול. להאיר את הטוב ולדייק במסר למי שמולי. אז אני אסכם את הדבר הזה. אנחנו צריכים לעשות סדר במודעות העצמית, וההבטחה הזו היא בעצם אומרת, בואו ניכנס לכל שיחה, ופה מתחיל המודל שלנו, לכל שיחה עם שלושה כובעים, כל שיחה כולל שיחות כתובות, מצולמות, וידאו, סושיאל, כל דבר, עם שלושה כובעים מדומיינים. הכובע הראשון, הכחול, זה כובע אני. למה לקנות ממני? למה להירשם בזכותי כבן אדם, כמורה, כאיש מקצוע? בכובע התפקיד, אני צריכה להבין היטב, השחור, הכובע האפור, מהי המטרה הספציפית שלי, ולמה להירשם לבית הספר הספציפי שלי? למה, מה יש בבית הספר שלי או במכללה שלי? ובכובע הארגוני, למה להירשם לאורט? למה, מה יש באורט כערך, כיתרון מוביל, ששווה להירשם בזכותו? להיכנס עם שלושת הכובעים המדומיינים שלנו, זה קודם כל לעשות סדר פנימי מבפנים עם עצמנו, בשיווק, ורק אז נוכל לצאת החוצה לתוכנית שיווק, לתוכנית תוכן, ליצירת תוכן. אוקיי? את שלושה כובעים. ואם אנחנו מתקדמים, לקח את שלושת הכובעים האלה, ובואו נפתח אותם להכנת תוכנית. מודעות וסדר בשלושה כובעים, ותכנון בחמשת הממים, זו כל התורה. ובואו נראה איך אנחנו, אני יודעת שרובכם, אנשי הוראה, אנשי חינוך, אתם פחות עוסקים בעולמות השיווק, יש לפעמים בתי ספר שיש בהם באמת רכזים שהם פעילי שיווק, אבל גם זה לא המקצוע, ועדיין דרך השיטה הזו אתם תראו כמה יהיה לכם פשוט להתניע את מנועי התקשורת השיווקית שלכם, התוכן שלכם. בואו נראה. אז, באנו, ואני, אנחנו מרחיבים אותו. אני מתחילה בכובע הכחול שלנו. כובע אני, כי בעצם אני צריכה לעשות סדר ולעשות את זה תשתית, תשתית לשיווק שלי, וכמו כל דבר בחיים, שיווק מתחיל בהון אנושי. זאת אומרת, פעם אחת זה אני, האם אני מקצה לי זמן למשימת השיווק הזו? האם יש לי את הרצון, את היכולת, אני בקיאה ורוצה בערכים שלי לעזור ולגייס לבית הספר שלי תלמידים טובים, הורים טובים, אני חשוב לי בית הספר שלי ברמה האישית. איך אני מקצה בזה? זה עניין של שעה ביום דרך אגב, אם אנחנו נותנים לזה שעה ביום, אנחנו מה זה על הגל? כל אחד באכסניה שלו. והדבר השני זה האנשים שאיתי. הרי אני לא יכולה לבד לשווק את בית הספר. אני צריכה להיעזר. זאת אומרת שהצעד הראשון שלי יתחיל במיפוי והכנה של האנשים שאני הולך לגייס למשימה. בואו נעשה רגע תרגול קטן. האנשים שאיתי, זה אומר, שימו לב כמה אפשרויות יש לנו לגייס, להיעזר. אני צריכה אנשים, אולי אני לא טובה בלכתוב, ואני צריכה מישהו שיעזור לי לכתוב. אולי אני לא טובה ב... אולי אני רוצה תלמידים ובוגרים שמסוגלים לצאת לתקשורת, או להעלות פוסט, או לדבר בכנס הרשמה. תלמידים ובוגרים שגרירים, אני צריכה אותם איתי. הורים שגרירים, אני צריכה אותם איתי. הורים מרוצים, הורים שכבר מביאים ילדים שניים לבית הספר או למכללה. מורים בצוות, שגרירים, אנשים, שגרירים פנימיים, האנשים שלנו. כל אלה מרכיבים את אנשי המשימה, וברגע שיש לי אותם, יש לי סל של כוח, אני רק צריכה לעשות סדר ולהשתמש בו. בואו נעשה תרגיל, אוקיי? כל אחד, יעשה רגע, אתם יכולים להסתכל על זה גם בעמוד השלוש, בתרגול שלכם,
בואו, כל אחד ברמה האסוציאטיבית יחשוב רגע, או על תלמיד שגריר, מישהו שאומר, וואלה, התלמיד הזה, מה זה יכול לעשות לי, יכול לעשות לי שירות טוב לשיווק של בית הספר? או בוגר שסיים שלכם, או מישהו ספציפי, מורה או איש צוות שיכול גם להשתתף במשימה, או הורי שגריר. כל אחד רגע יחשוב אסוציאטיבית, אתם יכולים להשתמש או בעמוד 3 בתרגול, או כאמור לכתוב לעצמכם, ולכתוב לעצמכם, השם שלו והכיתה, או הכיתה, או התואר, או המגמה, למה בחרתם בו, או בא, תכף תבינו למה השאלה הזאת, של למה בחרתם בו או בא, איזה מסר תרצו שהוא יעביר, ולמה הוא יהיה טוב, האם הוא יהיה טוב להשתתף בכנס שיווק, האם הוא יהיה טוב שנעלה איתו איזשהו פוסט לפייסבוק, האם הוא יהיה טוב להרים טלפון להורים אחרים, האם הוא חזק, יש לו קבוצות וואטסאפ שהוא שותף בהם, כל אחד, קחו לכם רגע לאסוציאציה, קחו דקה, לבחור שם, ולמלא שורה אחת מאחד הדברים שיש כאן, מאחד הסגמנטים. אוקיי, למי יש שורה, לדוגמה? בוא, מי בחר תלמיד שגריר? תלמיד שאנחנו רואים אותו, ווואלה, הוא יכול להיות שגריר מצוין של בית הספר, נוכל להיעזר בו בכל מיני דברים. קדימה. אודי, כן, מי בחרנו? יש לי תלמיד כזה, קוראים לו שון. כן. למה בחרתי בו? כי הוא רגע, איזה כיתה הוא? הוא כבר סיים, הוא בוגר. בוגר, שון, בוגר, בוגר, בוגר אורט, כן. אורט איזה? תזכיר אותם. מכללת אור ביאליק. כן. ובחרתי בו כי הוא, קודם כל כי הוא זמין, שזה כן. חבר'ה שלנו שהם בוגרים והם בצבא, אז לא תמיד הם יכולים להגיע, אז אם הוא מוכן להגיע זה כבר סיבה טובה. והוא גם רהוט. הוא יודע רהוט. לעמוד מול קהל. מה, באיזה איזה מגמה הוא בוגר של מה? של תוכנה, של תוכנה. בוגר תוכנה? כן. הוא הצליח להשיג, הוא הולך לאיזשהו, כבר יודע לאיפה הוא הולך? הוא כבר בתפקיד, זה בוגר שהוא כבר בצבא. הוא כבר בתפקיד. הוא אוהב אותך? הוא אוהב אתכם? הוא מת עליי. מת עלינו. איך אפשר שלא, איך אפשר שלא, כאילו זה שאלה... מה היית רוצה שהוא יגיד? שעבודה קשה משתלמת. עבודה קשה משתלמת. איך זה משרת אותנו? עבודה קשה משתלמת. מי שיעבוד קשה בלימודים יגיע לתפקיד הנחשק. אבל זה יכול להיות מתאים לכל מקום, לא רק לאור. אבל אודי, או שיש לו הזדמנות. מה זה? יש לו גם הזדמנות פה. כאילו מי שיבחר במסלול הזה, נפתחות בפניו הרבה דלתות. לא, אז אני חושב שהמסר גם צריך להיות שמי שעובד קשה, גם יגיע לזה. אבל זה תמיד. זה תמיד. איך זה משרת את השיווק שלנו? שימו לב. לא, זה משרת את אודי, כי הוא רוצה סטודנטים טובים. אוקיי, אני אומרת, אוקיי, אז בוא נראה, אז בעצם הוא יכול להגיד, עבודה קשה משתלמת, אולי במקום זה, באורט אתגרו אותי לטוב ביותר שלי. אוקיי. להשיג, אוקיי? שימו לב להבדל, באורט אתגרו אותי לטוב ביותר שלי, לא ויתרו לי על הטוב ביותר שלי. זה המסר, ואותו אנחנו רוצים שהוא יגיד, איפה אנחנו נרצה שהוא יגיד את הדבר הזה? באיזה ערוץ? בגלל שהוא מאוד רהוט, אז אני מעוניין שהוא יגיד את זה בכנס פנים מול פנים. יפה, או כנס, או בוא נצלם אותו לוידאו. בוא נצלם אותו לוידאו, שידבר. אפילו גרסת מחוברים כזה עם זה, ובאתי לבקר בבית הספר. כל דבר שרואים אותו, כל דבר,
שרואים אותו. דבר אחד חסר פה, אודי, בשון שלנו. דבר אחד חסר פה, הרי יש לנו כל מיני, אנחנו צריכים לקדם כל מיני, אנחנו צריכים לקדם מודעות, או שירשמו לכל מיני מגמות שלנו. איזה מגמה שון היה? בתוכנה, אבל אצלנו יש מפגשים נפרדים לכל מגמה. אוקיי, בדיוק. אז אנחנו רוצים, יש לנו מפגשים, אנחנו צריכים למלא, אם אנחנו נגיד, היינו צריכים למלא מגמה, מגמה תוכנה, אז שון היה מתאים, נכון? זאת אומרת שבמסר שלנו, אנחנו רוצים להוסיף, ששון יוסיף ויגיד, שמגמת על מגמת התוכנה. כי אולי הרשימה שלך הזו, הטבלה הזו שלך, היא מלאה בשון, ובשונה ממגמת זה, וכל אחד תדבר על מגמה אחרת ותביא זווית אחרת. זה למה חשוב איזה מסר נרצה שיעביר. שימו לב, הסדר בהון האנושי שלנו, בשגרירים הפנימיים שלנו, תופר לנו תוכנית תוכן עשירה ביותר. כי אם אני מעלה את שון לכנס הרשמה שאני עושה, כי אני צריכה ברבעון הקרוב לסגור לי את הרשמה לשנה הבאה, ואני מעלה את שון בווידאו, ואני מעלה את שון בכנס, הוא כבר עושה לי חצי עבודה, והוא כבר הולך ואני אומר לו, שון, אנחנו חולים עליך בחזרה, לך תביא את החברים שלך, את אלה מכיתות נמוכות, שלח להם בוואטסאפים, תעלה משהו בטיק טוק, הוא יעשה את זה בשבילנו, גם מבלי שאנחנו נתאמץ. כבר אז, קורה. וכבר קורה, מצוין, אז צריך למקסם שונים כאלה. אוקיי, בוא ניקח עוד דוגמה אחת מעניין הזה, כי נראה לי שנקודה הובהרה, ברגע שיש לנו את הטבלה הזו, אנחנו פשוט שולפים ממנה לתוכנית שלנו, זה נורא נורא פשוט. מי רוצה להדגים בוגר או מורה או הורה שגריר? יש לי משהו קטן להוסיף, אני חושבת שגם מה שיכול לעזור פה זה, זה מה שנקרא סיפור הצלחה. בדיוק, תכף נגיע לסיפור. דווקא של בוגר. מה? בוודאי, תכף נגיע לסיפורי הצלחה. לא, אז אני חושבת שדווקא הבוגר, הוא יכול להוות סיפור הצלחה ולצלם את זה באופן אישי. זאת אומרת, הסיפור הצלחה שהוא מספר בגוף ראשון כמובן את סיפור ההצלחה שלו. כי הרבה פעמים זה לא חוכמה להביא תמיד להשתמש בתלמידים חזקים, שהכל היה אצלהם ורוד והכל הלך... עד משמעי, סיפורי הצלחה מ-0 ל-100 זה לגמרי... אני חושבת שזה מאוד נותן ביטחון וזה מוכר טוב. זאת אומרת, כמו שיש בכימונאות או בכל דבר את הסיפור הצלחה, אנחנו עובדים לשמוע גם לקוחות ממליצים, אותו דבר פה, גם להביא את הלקוחות ממליצים שלנו, שזה הם, ואת הסיפור הצלחה. לחלוטין, את מאוד מאוד צודקת. אז הסיפורי, ותשמרי את זה מעיין, כי אנחנו תכף נגיע לסיפור של סיפורי הצלחה, עוד נדבר עליהם לא מעט, אבל שימו לב, זה מאוד מאוד חשוב. רשימות ותשתית, תכינו אותם. אני מאוד אשמח למפגש הבא, לראות את כולכם כמובן שוב, תביאו סיפור, נכתוב אותו. תביאו סיפור של תביא צ'ון, סיפור שלו, אנחנו נכתוב אותו ביחד, נכין לו תסריט מה הוא אומר ואיך הוא אומר. להמשך, באיזה הקשר גם, אוקיי? אז אני ממשיכה. סדר בכובע, אני מסכמת את הכובע הכחול, של, אני פתרתי המון בעיות איתו, אני בוחרת אנשים בהתאמה למוצר, לקהל הספציפי ולמוצר הנקודתי. אם לא מלאה לי מגמה, אני אביא אנשים שיכולים להיות שגרירים למגמה. מורים, הורים, הורים מרוצים וכו'. זה מאוד מסייע למימוש בפועל, כי הרי מה קורה? הרבה פעמים בשיווק, כן, אנחנו ממש צריכים לעשות שיווק לבית ספר או למכללה, אבל אין לנו זמן ואין לנו את האנשים. ופתאום שיש לי שגרירים, זה עושה את העבודה מעצמו. יש לנו דוברים, יש לנו כותבים, אולי יש לנו מורה, קולגה שכותבת מצוין, אולי אנחנו יכולים לעזר. וכשאנחנו פונים לשון כאלה, אנחנו צריכים להתאים את המסר לשכנע אותו. שון, בוא תעזור לעוד אנשים ככה כמוך, שגם יצליחו בחיים. חשוב להתאים את המסר לשכנוע, איך אנחנו מגייסים את השותפים לפעולה, כי בסוף לא תמיד כולם יסכימו, כולם יהיו איתנו, אז גם זה צריך להיות חלק מהעניין. הדבר השני, אוקיי? הכובע השני והחשוב מאוד, זה כובע המשימה השיווקית. בכובע הזה יש שלושה דברים מרכזיים. אני מזיזה את הקוביות עוד קצת, אני יודעת שזה מפריע לכם, אבל נורא נהנית לראות אתכם, אני שונאת שזה לא בחר, קשה לי עם זה, אבל בסדר. אז הכובע התפקודי, מה שנקרא, בחליפת השיווק, בחבישת השיווק שלנו, זה הכובע שקשור בתכלס, במשימה השיווקית. מה הכותרת שלי? מה מטרת העל שלי? אנחנו לא עצים עושים שיווק. אנחנו צריכים להבין מה אני רוצה, מי הקהל החיצוני שלי, ומה הם הנכסים השיווקיים שלי,
ואיזה נכסים אני צריכה להכין. ארבעת הדברים האלה מרכיבים את הכובע הזה, ובואו נעשה, בואו נראה. מטרות יכולות להיות הרבה מאוד מטרות. אני רוצה ברבעון הקרוב, אני רוצה שאנחנו נעשה ממש מטרה רבעונית עכשיו. האם אנחנו רוצים רק הרשמה או רק מודעות? או רק תדמית, כמו למשל הבית ספר החדש בפרדס חנה, שרוצה תדמית חיזוק נאמנות לקוח, מה שנקרא. האם יש לי מגמה מסוימת שלא נרשמו אליה, וחשוב לי למלא אותה? חברים, זה נמצא בעמוד אחד אצלכם בתרגול. בואו ננסח את המטרה הרבעונית שלנו. אני מאמינה גדולה באסטרטגיה, תוכניות שנתיות, אבל אני גם מאוד מאמינה שלפעמים התנעת הרגל הראשונה של השיווק, היא ביצירת מטרת ביניים מדידה, קצרה ואפקטיבית. אז בואו נעשה את זה רגע. נסחו מטרה רבעונית. יעד הרשמה, כמה תלמידים להערכתכם צריך לשנה הבאה, כמה תלמידים אנחנו צריכים עכשיו לגייס? האם אנחנו רוצים לייצר מודעות? לאיזה מסר? מה חשוב לנו? שידעו עלינו. האם יש לנו מטרה אחרת? קחו דקה רגע לנסח מטרה. אם היינו עכשיו בסדנה חיה, הייתי נותנת לכם שוקולד וקפה, כי אנחנו עובדים עכשיו באמצע עבודה, גם צריך הפוגות. אבל אנחנו בזום, ונשתדל למקסם ולמצות. אני אזרוק לך רעיון, אנחנו פעם עשינו את זה, ויש לנו 7 מכללות בארץ, אז באמצע הזום הגיע לכל משתתף, זה היו גזברים, הגיע לכל משתתף ערכה. את יכולה לזרוק את זה במקרה שלך. אני שם לך בצ'אט את הכתובת שאיפה שאני יושבת. מהמם. חבר'ה, צוות אור, תקשיבו לרעיון הנפלא הזה, לחברים. אוקיי, מטרה יש לנו? מי שיש לו מטרה, ממוקדת, תכלסית, פרקטית, יכול להגיד. אגב, יש פה מישהו שבאמת משתמש בקובץ, או אתם רושמים ככה בינתיים פרוביזורי על הדפים? סתם ככה לדעת. אני רוצה שיהיה לכם נוח. משתמשים בקובץ. נהדר. אני גם עם הקובץ. מעולה. שאני צריכה לתת למנהלת בית ספר גם, כאילו, אני חושבת שזה יעזור גם להם. בואו ננחש, מי שלא יודע, ברור, אביב יקירתי. הם לא יודעים, אני כאילו, כן, הם לא יודעים, זה כאילו יהיה לי... ברור, גם אצלך היעד הוא פחות הרשמה, כי זה קהל שבוי. יש כן מקום של הרשמה, כי כן יש עוד בתי ספר באזור, אבל כדי להתקבל להם בתי ספר האחרים, זה צריך להיות רק לתלמידי מצוינות. כן. אין אופציות אחרות. זה בעצם כאילו... ואז הם כאילו, הם רוצים שגם המצוינים יגיעו, וזה לא יהיה רק בית ספר לבינוני ומטה. אוקיי, אביב יקירתי, את עכשיו הבאת פה הפוך ממה שחשבתי. אז לגמרי, לגמרי, יש לך תחרות. חבל על הזמן. מי אמרה לגמרי, לגמרי? יש עוד. נכון, אני חושבת תוך כדי. זו יפעת, זו יפעת. יפעת, בדיוק. מה זה אביב? את בבעיה חמודה. זה אתגר ש... נכון, אנחנו בבעיה. צריכים את הטובים אצלנו, גם אם אנחנו, גם אם הבתי ספר האזוריים. נכון, כי יש שם, יש שם שזה בית ספר כזה קצת בררה לכולם, בלי סלקציה, בלי כלום, ואיך עושים אותו מיוחד. יפה. ויש לך הזדמנות נפלאה. מה ההזדמנות הנפלאה של אביב? תגידו לי, מה ההזדמנות? בית ספר? של המנהלת לפתוח כיתת מצוינות. לא, זה יש. זה כבר יש. מה ההזדמנות שלה? מה עם הנתונים שהיא סיפרה, בקצת שהיא סיפרה, מה ההזדמנות שלה? זה בית ספר שיש בו רב תרבותיות. החברים, שיש בו כל החברים. החלה. אבל איי, זה בית ספר חדש. חדש, המילה חדש עושה טוב. הוא לא לגמרי חדש, אבל רוצים לפרס... כן, כאילו אורט חדש. תוכניות חדשות, מגמות חדשות. אורט חדש, מגמות חדשות, תמיכה בכל ילד. יכולה לפרסם הנהלה חדשה. הנהלה חדשה, כשאנשים שומעים חדש, במיוחד לגזרות חינוך, בדרך כלל חינוך, ולא משנה מה, אנחנו יודעים, יש הרבה, משבר אמון ציבורי מאוד חמור עם חינוך, לא מעט פעמים. וכששומעים את המילה חדש, אג'נדה חדשה, עולם חדש, זה כבר מתכתב עם חדשנות, מצוינות. אתם צריכים במסרים להציף את זה. חד משמעי.
ואביב, אנחנו בכלל לא בקהל שבוי, אנחנו פה נלחמים על כל אחד, כל הכל מצוין. אז זהו, אז זה שילוב. אני חושבת שזה בדיוק העניין של בית הספר, איך לעשות את השילוב הזה. יפה. של גם לשמר, וגם, כאילו זה הכל מהכל. גם לשמר, אבל גם להביא את הטובים אלינו, ושלא יברחו לנו החוצה. זה מרגיש כמו מלחמה כל הזמן, אז בדיוק לעשות את זה בכל הגזרות. לגמרי. אביב, בית הספר שלכם הוא כמו מושב, הוא כמו זה, זה משהו מאוד יפני. פרדס חנה היא מושבה עדיין, כן, היא לא עיר, למרות שהיא ענקית, ומבחינת אוכלוסייה היא כבר יכולה. אבל בית ספר שלכם נראה כמו, לא יודעת, זה נראה כמו צימרים שם. לא, כי זה היה, כי זה כפר. אני הייתי חולבת פרות בחטיבה. כאילו זה חקלאי, פעם זה הכפר שהיינו עובדים בו, כמו כפר נוער, תרנגולות, סוסים. נו, אבל עכשיו זה הדבר הכי נקי מקורונה. והיום זה מדבר, היום זה מדבר. לעומת לא, זה לגמרי. אוקיי, חבר'ה, יאללה, קדימה. מי רוצה לנסח מטרה, מי רוצה להציג אותה? רן, רן משה, אתה איתי? עם האוזניות הכיפיות האלה? אני גם חייבת כאלה. בוא נעשה מטרה. תעשה לי מטרה, רן. נעים להכיר, קודם כל. נעים מאוד. רן רשף, אולפנת נווה שרה הרצוג בבני ברק. יש לנו בנות, אנחנו, למרות שאנחנו בבני ברק, אנחנו לא מוסד חרדי. מגיעות אלינו בנות שחלקם הוצאו מצב רווחה מהבית, ובנות שזו הזדמנות שנייה בשבילהם. יש לנו קושי, כי יש הרבה מאוד תחרות במגזר הדתי. כמו שהזכירו קודמה, יש הרבה מאוד מוסדות אחרים, וזה קשה. יש לנו יעד שתהיה לנו כיתה נוספת, לשכבת זין שנה הבאה, במיוחד שאין יותר קהל בבני ברק בשבילנו, ומביאים אותם מבחוץ. אז הבנתי, זאת אומרת, היעד שלנו זה למלא שכבה. כמה תלמידים צריך, תלמידות? יספיקו לנו 50 תלמידות, 30 בכיתה. אז היעד שלנו 50 תלמידות, תרשום לך את זה, רן. 50 תלמידות, אוקיי. וואו, יש לי צמרמורת מהמטרה שלכם, המקודשת. אוקיי, 50 תלמידות. מודעות שאנחנו רוצים לייצר. למה אנחנו רוצים לייצר מודעות? מה המסר המרכזי של בית הספר? המסר המרכזי זה שאנחנו מאמינים בכל בת. יש אצלנו, למרות הבנות שמגיעות ושהן נפלטו ממוסדות אחרים, מגיעים ל-91 אחוזי בגרות בסוף כיתה י' ב'. יש לנו יחס אישי, אנחנו משקיעים מאוד בכל התחום החברתי גם, זה מאוד חשוב לנו, וגם באמת יש לנו בנות מכל המגזרים, כיפות סרוגות, בתים מסורתיים, חרדיות, הרבה מאוד עולים מאתיופיה, מחבר העמים, ישראליות ותיקות, זה מקום שיש בו, מכיל את כולם, ונותן לכל אחת את המקום המיוחד שלה. אז אם דיברת על מסר אישי, אז אני בוחר גם לנסוע. אז בעצם היתרון הבולט, מהדברים החשובים והמרגשים שאמרת, רן, זה שהן מסיימות, שיש להם הזדמנות לסיים תיכון. אצלנו מסיימים, אצלנו מסיימות. כמה אחוזי הסיום? אז יש לנו 90 אחוזי בגרות, 91 בשנה הקודמת, לפני שהתחיל כל הבלגן של הקורונה. זה המסר. ועדיין, עם המסר הזה עדיין קשה לנו, אנחנו לא מצליחים. אז הנה, אז אנחנו, בוא נראה איך אפשר עוד להמשיך ולהתניע, זה מדהים. אני, יש לי הצעה, רן, אני אעזור לך, אנחנו נדבר, אם תשלח את הטלפון שלך, אנחנו נדבר, ואנחנו נייצר להם תוכנית המשך, והבגרות היא כבר לא תהיה רק השיא שלהם. אנחנו נביא אותם למקום אחר, זה יהיה פגז. מדהים! את מרימה להנחתה, נאווה, בדיוק. את מרימה להנחתה בדיוק לדבר הבא שחשוב בסדר הזה שעושים, בתשתית שיוצקים לתוכנית שיווקית, בכובע האמצעי, בכובע המטרה השיווקית. כי אחד זה המטרה, ושתיים זה, תכף נגיע לאפיון הקהל, אבל שלוש, זה מציאת שותפים פוטנציאליים שיכולים למנף לי את המוצר שלי. כי תראו איזה win-win situation נפלא קרה פה. נאווה תקבל סטודנטיות חדשות, ורן יקבל עוד מסר חזק להוסיף למחירה שלו, של חבר'ה, אנחנו דואגים להם גם אחרי התיכון, אנחנו דואגים להם לעתיד שאחרי התיכון, דרך המכללות של אורט. אתם בעצם מקבלים מסלול לכל החיים, שומרים עליהם לכל החיים. אז זה נפלא, נפלא, נפלא. מעולה. אז
אז היעד שלנו, רן, אם אני מסכמת, יעד של 50 תלמידות, יצירת מודעות למסר, אצלנו מסיימות בגרות, ובקרוב ובעזרת השם עם נווה, מסיימות בגרות וממשיכות למכללות, ואנחנו רוצים אותם לייצר, רוצים אותם כאן לתת להם יחס אישי ולדעת שיש להם הזדמנות שנייה לכל החיים. שזה ממש תרתי משמע אם באמת הפרויקט עם נווה יצא אל הפועל. אז יופי של מטרה. שימו לב חברים, כדי שאני אתקדם, אוקיי? כדי שאני אתקדם, מאוד מאוד חשוב, במטרות, כשאתם כותבים את המטרות, ממש לעשות כמו שעשינו עכשיו. מה אנחנו רוצים תכלס? כי מה יהיה עכשיו לרן בראש? רק את החמישים האלה של השכבת כיתה זין. זה המיקוד שלו, הוא על זה, כל פוסט שהוא יעשה ייגמר בזה, הוא יכול להגיד גם מספר המקומות שלנו, אנחנו משפחה, מספר המקומות שלנו מוגבל, יש רק 50 מקומות, ולהניע לפעולה דרך המספר הזה, אם הוא ירצה. אנחנו יכולים, חייבים שיהיה לנו את זה תמיד מול העיניים, וכל פעולה שנעשה נכוון אל המטרה. באפיון הקהל שלנו, זה גם קשור לכובע האמצעי האפור, באפיון הקהל שלנו, כמו שעשינו בהתחלה, רק יותר מדויק, אני אמשיך את זה, כדי שנספיק לתרגל עוד דברים אחרים, אבל ממש לדייק, ויש לכם את זה בעמוד 4 בתרגול, דמיינו את התלמידים הפוטנציאליים, איפה הם נמצאים, באיזה מיצוב, איזה גיאוגרפיה, מה חשוב לו בחיים, באיזה ערוץ תקשורתי נתפוס אותו, איפה הם נמצאים, בטיק טוק, באינסטגרם, בפייסבוק, בקבוצות וואטסאפ של ילדים, דרך תלמידים שגרירים, איך אני תופסת אותם? ממש לאפיין ולכתוב את זה, זה מאוד פשוט, זה מוכן לכם ממש בטבלאות בדפים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה שמאוד חשובה לסדר הזה, ליציקת התשתית בכובע האמצעי, בכובע המשימה השיווקית שלנו. למי יש בבית הספר, אינסטגרם, טיק טוק? תעשו, תנפנפו מי שיש לו. אתר בית ספר? לא טיק טוק, אבל כן. פייסבוק? לינקדין? ניוזלטר, מי שולח לפעמים ניוזלטר, מגזינים? אני שלחתי אחרי ההרצאה הקודמת שלך. פעם ראשונה. איזה יופי. כן. זה כבר משמח אותי. אפשר להראות לך אותו? תשלח לי לראות, אני מאוד אשמח לראות מה עשית. אני אתן לך גם פידבק בכיף. טל, מאיזה בית ספר אתה? מרמת יוסף, בבת ים. קבוצות וואטסאפ, למי יש בבתי ספר, בקבוצות, נכון? לכולנו יש את זה, נכון? קבוצת וואטסאפ בטוח יש, נכון? מה עובד הכי טוב? מה עבד לכם בעבר הכי טוב? אתם בכל זאת עשיתם פעולות שיווק כאלה ואחרות, או שרשרתם הודעות, או עדכנתם בעדכונים, מה עובד לכם הכי טוב? זה משתנה, תלוי לאיזה גיל. כאילו למבוגרים, לזקנים, כמו שהילדים אומרים, זה הפייסבוק. כן. כאילו מ-18, זה לא מעניין. לא, אנחנו לא צריכים את ה-18, אנחנו צריכים, הילדים, כשאנחנו רוצים לתקשר עם ההורים, ומה עובד לנו הכי טוב? עם ההורים? כן. וואטסאפ. אז בואו אנחנו, אז זה בדיוק הדבר, אנחנו הולכים לחזק אותו, אוקיי? גם מפגש הבא. איך אנחנו מייצרים וואטסאפים? בסוף, אולי לא לכולנו יש אתר. אולי אנחנו לא יודעים עדיין איך לארגן את דף נחיתה אפילו, שייצרו איתנו קשר. אולי אנחנו לא יודעים לעשות את הדברים האלה, אבל וואטסאפ זמין וקל לנו. אז הדבר הבא והראשון שאנחנו נתאמן עליו במפגש הבא, זה איך אנחנו כותבים וואטסאפ מדויק. מדויק לנושא, אוקיי? שזה באמת יש בכולם. אז הסדר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, לעשות רשימת מקולת, גם זה נמצא בתרגולים שלכם, מה מצב האתר שלי? האם יש לי גם דף נחיתה, משהו שאנשים שמתעניינים לוחצים עליו ומגיעים לצור קשר והוא נמצא שם? יש לכם פורמטים דרך אגב, מאורט, מהנהלה, הם יושבים פה איתנו בהרצאה, שאתם יכולים לקבל מהם וממש לבנות את הפלטפורמה שלכם, תשתמשו בזה, מאוד מאוד חשוב, תראו כמה דברים אפשר להיעזר בבית, לקבל פלטפורמות לניוזלטר, שאתם יכולים ממש להטמיע תמונות וסיפורים שלכם, לקבל פורמטים למצגות, המטה הכין לכם פורמטים למצגות לכנסי רישום, בכל מיני צורות מהממות, שאתם רק מלבישים תמונה, ואת הטקסט המתאים בפורמטים מעוצבים להפליא. קבלו לינק, אני אדאג, כשאני אשלח לכם את החומרים, אני אדאג לשלוח לכם גם את הלינק שרונית והחברים העבירו ליצירת פלטפורמות. זה נכס, זה נכס שיווקי, שאתם יכולים לשרשר אותו גם הלאה. תשתמשו בבית שלכם. יש לכם בית חזק, תשתמשו בכל מה שהוא יכול לתת.
ואל תשכחו להשתמש גם בלעשות רשימות ברורות של קבוצות ופורומים מקומיים. הנה, אנחנו עכשיו עושים איזושהי פעולה, פורומים מקומיים, אני אומרת, עיתונות מקומית, פורומים דיגיטליים מקומיים, בקהילות, בפייסבוק, בכלל, בוואטסאפ, הורים מקומיים. אנחנו עושים איזושהי פעולה לאחד מאורטים של ירושלים, ועשינו, כשאנחנו באמצע תוכנית הפעולה, מיפינו פשוט את כל הקבוצות והקהילות שאפשר לשתול שם פוסטים, ואפשר לשתף, וקבוצות וואטסאפ של הורים, יש נשארים בירושלים, ירושלמים וירושלמיות, מיפינו את כל קשרי העיתונות המקומיים, לקחנו ובדקנו מהי רשימת כתבי החינוך למשל, של העיר הספציפית, בפרדס חנה יש מקומונים מאוד חזקים אגב, אביב. נכון. אני, רונית, אני אשמח, מי שיבקש, אני אשמח להעביר לכם לינק, לאיך משיגים את הרשימות עיתונאים מקומיים, בשמחה. זה גם מה שרוצים לחבר את בית הספר למועצה המקומית, כדי שהדוברות ידברו ביחד, כאילו, זאת המטרה לעשות חיבור, ואני אשמח כאילו שאם תתייחסי לזה, שזה לא מנותק מהעיר, מהעירייה, שזה כאילו יהיה מחובר. חד משמעית, זה לא מנותק. שימו לב, לא סתם הקדשתי בתרגול שלכם, וזה גם חלק חשוב מהתוכנית שלכם. החיבורים לצינורות ולעתינים של הישות המקומית שאתם נמצאים בה היא קריטית. כי אם אני אורט קריית ביאליקו, אני אחראית על המכללות, ואני, סליחה, אני מהווה כבוד וכוח עירוני מטורף, שיתנו במה לסיפורים שלי, שיכניסו אותי, את השם של בית הספר שלי, בתוך אתר האינטרנט שלהם. יחד עם לינק לאתר בית הספר, זה הגיוני וזה אפשרי, ועושים את זה. זה להתקשר ולדבר עם הדובר ולבקש ממנו לתת לנו במה אצלם באתר. או אם אנחנו מייצרים איזושהי חדשה מעניינת, או קרה לנו משהו בבית הספר ואנחנו רוצים לתת לזה מקום, אין שום בעיה להעביר את זה ושיכניס את זה בחדשות השוטפות של העירייה, או בעיתונים או בערוצים של העירייה. תעשו רשימה, באמת זה עניין של פשוט להשקיע בזה שעה ולעשות מיפוי, של כל האלמנטים, השותפים החיצוניים, שיכולים לעזור לכם בשיווק. אבל מה אנחנו נעשה לדוגמה, שהעירייה הרי נגדנו, העירייה המטרה שלה להוציא את כל המוסדות הציוניים מחוץ לעיר, הם לא יפרסמו שום דבר שלנו, אנחנו נאבקים על תקציבים, העיתונים שיכולים לפרסם אותנו בבני ברק? בערים אחרות. כן, בבני ברק? כן, כן, בוודאי. יש בית ספר ממלכתי אחד, יש תיכון דתי לבנים, תיכון דתי לבנות, אולפנה לבנים, אולפנה לבנות, ופשוט מנסים להעיף אותנו, את כל המוסדות הציוניים מהעיר. אז אין לנו איפה לפרסם. ובערים אחרות, אז יש בתי ספר אחרים. אתם בסכסוך עם העירייה, או שאתם פשוט ביחסים טובים? לא, בכלל לא, אנחנו ביחסים טובים, אבל אנחנו פשוט, אין לנו את הכיפה הנכונה. אוקיי, אז רן, העניין הזה, האתגר הזה, אתה תהיה השלישי גם אם כבר פנו שניים, אני רוצה שתדבר איתי על זה בנפרד ואני אעזור לך. ונחשוב מה אנחנו עושים מולם, בסדר? זה המטרה שלך יותר מדי קריטית בשביל כזה דבר. אוקיי. אז אני מסיימת רגע, מסכמת את הכובע של משימת השיווק. במשימה הזאת אנחנו צריכים להבין בדיוק מה מטרת העל שלנו, כמה נרשמים תכלס. אנחנו צריכים שיהיה לנו את בנק השותפים מבית, התלמידים, הצוות, ושיתופי הפעולה המקומיים פלוס הנהלת הגג שלנו, של אורט, כל מה שאנחנו יכולים להגיד פנימה, נאגד, יעשה לנו שלושת רבעי מהשיווק, זה יעזור לנו. וכמובן, אפיון של הורים חדשים, תלמידים חדשים, וסדר בנכסים שלנו, איזה נכסים דיגיטליים יש לנו, שאיתם אנחנו יכולים לצאת לדרך. יש לנו את הסדר הזה? מתחילים לצאת לדרך. לדרך, ואפשר גם במקביל, לא צריך לחכות עד שכל הסדר הזה יקרה. הכובע שייתן לנו את הבשר, זה הכובע הארגוני. בכובע הארגוני האדום שעוטף את, את חליפת השיווק שלנו, את ההבטחה שלנו, את עולם התוכן שלנו, לטובת תוכנית שיווקית תוססת ומעניינת, זה הכובע הארגוני. ופה, בחלק הזה נמצאים ההבטחה השיווקית, כמו שדיברנו עליה בהתחלה, בנק הסיפורים שלנו, ואני קוראת לדבר השלישי ששמתי אותו באדום גם, בנק הלוז להרמה להנחתה. אני רוצה לשאול אתכם, לוז להרמה להנחתה זה אומר מועדים שיכולים לתת לנו מומנטום
לפוש שיווקי. אני רוצה לשאול אתכם, מה עשיתם ביום המשפחה, בבתי הספר, אם קרה, אם יצא לכם? עשיתם משהו? יש בבית ספר... סדנת בישול בריא. סדנת בישול בריא, מה עוד? לא הייתה הרצאה למורים והורים. הייתה הרצאה? איזה הרצאה? הרצאה של מרצה על גידול ילדים וטיפוח קשרים משפחתיים. זה היה כאילו מופנה לצוות בית ספר ולהורים, הורים של תלמידים. יפה. יפה מאוד. גם אצלנו, אותו סגנון כמו אצל טל, בשילוב עבודה עם בני נוער בסיכון בימי הקורונה. כאילו איך לעזור להם כמשפחה. יפה מאוד. תראו, זה, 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 זה מומנטום, יום המשפחה, הוא אחד מהמומנטומים שאנחנו יכולים לשים אותו בציר הזמן, ולייצר ממנו דברים. באמת, שוב, אחד האורטים שאנחנו מלווים באמת בירושלים, יצרו והרימו את הכפפה, והוציאו פוסט, אז מה חשוב לכם במשפחה? ערכים, כבוד, עזרה, העצמה הדדית, עתיד לילדים. אם אתם גם מרגישים שהילדים לא מתחברים לסביבה שלהם, אם אתם גם מרגישים שאתם רוצים שיהיה להם משפחה, בואו אלינו, עשינו השטג המשפחה המתרחבת, ההרשמה הנפתחת, על היופי של פעילות. אבל שימו לב מה עוד קרה פה, ומה עוד אפשר לעשות. כובע ארגוני זה בעצם בנק הסיפורים שלנו. זה לקחת את הכדור, אתם זוכרים מההתחלה, של אותו כדור, ולתפור לו מגוון רחב של אדרות, שכל פעם נוכל להוציא בצורה אחרת. כשיש לי את יום המשפחה, אני יכולה לעשות את זה שבוע, רגע, אני אסגור פה, שבוע של חגיגה. אני יכולה להוציא בשיווק שלי, בוואטסאפ או בפייסבוק, או בכל דבר שיש לי, או תפחה למשפחה שלי כסיפור. מתוך תלמידה, ואז יש לי עדות אישית. או אני יכולה משהו חביב, שמורה, מנהלת, איש צוות, תצלם מתכון ארוחת ערב משפחתית, של מנהלת ותלמידה מבשלות ביחד, כמו שאתם עשיתם למשל, ואז להוציא מתכון. אפשר לעשות, כך תפחיתו כעסים בבית בקורונה, שיועצת בית הספר, או יועצת המכללה, תיתן איזשהו טור של טיפים, ואפשר לשלוח את זה כמידע שימושי להורים, ודרך הסיפור הזה הם מבינים איזה יופי, איזה מומחים יש לנו באורט, שבאמת מעבר לעניין הלימודי, אפשר סיפור אישי, מה עומד מאחורי הצלחות עם משפחת אורט, ולהציף את הסיפורים להצלחה שלנו, הכל נשאר במשפחה, למשל להוציא סקר אורט זה בתורשה, ואז להביא סיפורים של בנים שניים ושלישיים, שהגיעו אלינו והצליחו והמשיכו הלאה, אולי לשון היה אח שלפניו היה, ואחרי שון יבוא גם אחיו הקטן, ואז הנה, משפחה שלמה שצלחה את אורט, ואפשר לעשות תמונה נחמדה, ולשלוח את זה, ולעשות מזה המון המון דברים. זה רק לשבת ולעלות אסוציאציות. אתגר המיוחד, יוזמה של תלמידים למען משפחות מיוחדות, אז יש לנו עשייה קהילתית, וכל זה סביב יום המשפחה. אנחנו יכולים לקחת מומנטום, לוז של הרמה להנחתה, ולפרק אותו להרבה מאוד רעיונות, עכשיו אתם, קוראים לזה, רגע לפני אתם, ואז אנחנו נמצא את הסיפורים שלנו. בסוף בסוף, אם אני מחליטה שאני לוקחת מומנטום ומפרקת אותו, זה נפלא. כי מה אני עושה בעצם? אני מקלה על עצמי ברעיונות שיווקיים. קוראים לזה מה שנקרא, דיברנו על זה גם קצת בפעם הקודמת, real time marketing. זאת אומרת, אני לוקחת אקטואליה קשיחה, ימים קבועים שיש לי ביומן, ואני פותחת את היומן שלי ואומרת, וואו, סביב היום הזה אני מציפה סיפורים כאלה, או אני מעלה תמונות כאלה. סביב היום הזה אני עושה וידאו כזה. סביב היום, אני ממש, זה עוזר לי ליצור גאנט ימים, שתכף אני אראה לכם דוגמה, ואנחנו נחשוב, נראה מה, גורם לכם לאסוציאציה. ויש מה שנקרא אקטואליה חמה, אקטואליה שהיא לא צפויה. אקטואליה שהיא קטע פתאום, קורונה, בחירות. לא עלינו מקרים כאלה ואחרים של אלימות נגד נשים, לא עלינו, כל מיני דברים שאנחנו יכולים להרים להנחתה אלינו, לחזק את המסרים שלנו, את הערכים שלנו. כמה ימים טובים יש? כל יום הוא יום טוב לייצור תוכן. תראו, עשיתי לכם סדר ברבעון הקרוב מה יש לכם. עכשיו תסתכלו על הדבר הזה. תראו איזה ימים הזויים וגם מדהימים יש. פברואר יש לנו שבוע ביום הצדק החברתי. יום שפת האם. במרץ, בראשון למרץ, יש יום המחמאות. איזה מקסים זה. יום האישה הבינלאומי, יש יום קופסת האוכל. יום קופסת האוכל, אותו אורט שגם מעניק ארוחות צהריים, יעלה פוסט,
היום יום קופסת האוכל הבינלאומי, אבל אצלנו זה לא משנה, כי נותנים ארוחות צהריים חמות. רוצים גם אתם לקבל ארוחות צהריים חמות לילדים שלכם באמצע יום לימודים? לינק להרשמה. כמה פשוט, ככה אפקטיבי. תסתכלו על הימים האלה. כל אחד רגע שיבחר לו יום אסוציאטיבי, ויגיד איזה רעיון עולה לו סביב היום הזה. קחו דקה לנושא. לי יש דוגמה, שם? רגע, בוא אני עושה פה טיימרים כל פעם, שאני אספיק איתכם. רגע, עוד. הנה. אוקיי. שם? בטח, מי שיש לה דוגמה כמובן יכול. רשום כאן בשני לאפריל יום המודעות העולמי לאוטיזם, ולנו במכללות אות, יש לנו 7 מכללות שיש לנו תוכנית ייחודית, של מגמה, היא נקראת מגמה לעתיד, לימודים של חבר'ה בעלי צרכים מיוחדים, כולל אוטיסטים, גילאי 18 עד גיל 21, שבהם אנחנו בעצם עושים להם הכנה 3 שנים של לימודים, עם לימודי מקצוע, הכנה לעולם התעסוקה, ובסוף ה3 שנים האלו הם או מתגייסים או שירות לאומי או הולכים לעבוד, וביום הזה אנחנו תמיד עושים פעילות יזומה להעלות המודעות גם ליום הזה, וגם כאילו לגייס סטודנטים לכיתות האלו. מדהים. ואיך אנחנו, מה אפשר לעשות מזה פרסומית? זאת אומרת, מי אנחנו יכולים להשתמש להעלות איזה סיפור מתוך הדבר הזה, איזה דמות מתוך הדבר הזה? יש לנו כבר דברים, התוכנית נפתחה ב-2015, ויש לנו כבר חבר'ה ש... סיימו את התוכנית. כמה סיימו את התוכנית? זה מעט, כי הכיתות של החבר'ה הם, זה 10 ילדים, אלה כיתות מאוד קטנות, ובשנה הראשונה ב-2015 פתחנו רק ב2 מכללות, וככה גדלנו, שנה הבאה אנחנו פותחים ב7 מכללות, אנחנו כמעט היחידים בארץ, יש עוד בקטנה, אבל אנחנו כמעט היחידים בארץ. דרך אגב, למורים ולמנהלים, אני רק מספרת שזה לא רק לאוטיסטים, אלא זה לכיתות לחינוך המיוחד. וזה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. יש לנו כבר בוגרים, חלקם משרתים בצבא, חלקם... יש 20 בוגרים? יש, בטח. יש 30? כן, יש. 50? כן, יש 50. זהו, יפה. אבל זה... 50. אז תראו כמה דברים נווה יכולה לעשות. פעם אחת, להוציא אפילו, לעשות מזה כתבת יחסי ציבור נפלאה גם. 50 בוגרי אורט השתלבו, אורט חוגגת 50 ניצחונות. 50 זה של התוכנית לילדים, לתלמידים אוטיסטים, הסתיימה בהצלחה והיום הם ככה. יש לנו אחד, סיפור שהוא סיפור סטטיסטיקה, סיפור ניצחון. 2, איזה יופי אם אנחנו נעלה בשבוע הזה סרטונים של אותם בוגרים, שיספרו מה הם עושים. דבר שלישי, סיפור אישי, אפילו רעיון לעיתונות מקומית או עיתונות ארצית, חינוך, זה מדהים, אני אתן לך, תקשיבי, נווה. חגית רון רבינוביץ', כתבת ישראל היום, אני דיברתי עליה, אני חושבת בפעם שעברה, אמא לילד אוטיסט, כתבת רווחה, הסיפורים האלה בדיוק מעניינים אותה, אני אתן לך את הטלפון שלה, תגידי לה שלימור אתה דפנתה אותך, ותספרי לה את זה, והלוואי והיא תעשה לך כתבה. אני אשמח, אני ממש מודה לך. אז אני אשלח את זה דרך רונית, או תשלחי לי ואני אשלח לכם, שום בעיה. אנחנו יכולים לספר סיפור אישי של ילד. אנחנו יכולים לצלם פרויקט של ילד. אנחנו יכולים לעשות המון דברים סביב השבוע הזה. לקחת את היום הזה ולחזק את התוכנית שלנו לשבוע. אני מניחה שהתוכנית הזאת היא גם יחידת רווח והפסד, זאת אומרת, ככל שיש יותר נרשמים, יש תמיכה, יש... אז אנחנו, בוא נטפח את היחידה הזאת. זה יהיה המטרה השיווקית שלנו לשבוע. מאמן. אוקיי, יפה מאוד. הלאה. מי עוד רוצה? עוד הדגמה של סיפור. קדימה. עוד רעיון שעלה לכם. תראו איזה ימים כיפים יש פה. אני חשבתי על יום הארי פוטר. הוא הרי לומד בבית ספר, איך קוראים לו בית ספר הזה? הוגוורטס? אני לא יודע מה השם. אז אפשר לעשות, כן, אז אפשר לעשות. רוצים לעשות קסם, לא צריך ללכת לבית הספר הוגוורטס, איך שקוראים לו. בואו אלינו ותראו את הקסם להצלחה. 90% בגרות. מדהים. אצלנו כולן קוסמות. יום הארי פוטר, אצלנו כולן קוסמות.
התחילו ולמרות הכל והצליחו וזה זה מדהים. אז אפשר להעלות כזה דבר. בואו, גם לכן מגיעה הזדמנות, ואז כאילו דרך זה יפה מאוד, רעיון מצוין, ויש לך גם את יום האישה הבינלאומי. רן, שזה ממש קרקע נפלא. קדימה, עוד סיפור אחרון וממשיכים הלאה. למי יש עוד רעיון? יום שפת האם, הבינלאומי. מי אמר יום שפת האם? בדיוק, גם חשבתי על זה. בבית הספר רב תרבותיים זה מעולה. הנה, חיכיתי שמישהו ככולכם. טל, ומה אתה עושה ביום שפת האם הבינלאומי? סיפור אישי של תלמידים שונים, דוברי רוסית, אתיופית, סינים. יפה. ומה עוד אפשר לעשות חביב שפונה לקהל יעד תלמידים? מה לקהל יעד תלמידים? מה אפשר לעשות? הנה, אביב התחילה, יש לה רעיון. לא, לא, אני רק אומרת שאפשר כאילו גם סיפורים וגם לקחת נגיד מילה שימושית, ואיך אומרים אותה בכל מיני שפות. נכון, להגיד אותה, אבל מצחיק, כמה שלום. כולם יודעים קללות בכל השפות, אבל האם אנחנו יודעים איך בכל השפות אומרים גם דברים אחרים? חיבור. איך אומרים אימא? איך אומרים אימא? איך אומרים, לא, אבל מה שמעניין ילדים, אנחנו רוצים בדרך הדבר הזה, אפשר למשוך גם תלמידים. אולי מורה, איך אומרים מורה? נכון, אפשר לקחת כמה תלמידים, טל, קח תלמידים שגרירים מכל הצבעים. שילמדו. ושיעשו טיק טוק בשפות לרגל יום השפת האם הבינלאומי. שהם יכולים לעזור לך, אתה לא צריך לדעת לעשות את זה, צריך רק לדעת להפעיל אותם. ושיגידו איזושהי מילה מצחיקה או משהו של קורונה, או נגיד מילה על קורונה, או תחושה על קורונה. ואז זה גם משהו שהוא מרגש ופונה גם להורים. נגיד המילה בסה סבבה, או לא יודע, משהו כאילו... שהוא מדבר את השפה שלהם, ואז יש לך מין סרטון רצף של שפות, וזה גם פונה לילדים וגם פונה להורים. הנה, אנחנו מקדשים את הרב תרבותיות. זה רעיון משגע. לקחתם יום משגע. יאללה, עוד רעיון אחרון ודאי. לימור, אני אשמח רגע להגיד. אורית. אורית, סליחה. אני לא שייכת לבית ספר, אבל אני עובדת במחלקת אור טוב בתוך אורט. כן. ושם, זה, אם אנחנו מדברים בעצם על הכובע הארגוני, זה באמת גם כל מיני ימים, לדוגמה, יש לנו, יש בראשון למרץ יום המחמאות, אבל בשני למרץ זה יום המילה הטובה של הרשת. נכון. ולכן, כאילו זה גם, צריך להסתכל על זה גם בהקשר של איך אנחנו פה, אם אנחנו מדברים על ארגון ויש לנו פה ארגון גג וזה, אז הנה אנחנו חוברים למיזם שהוא ארצי, שהוא שייך לכל בתי הספר, אז גם בהקשר הזה, ואז יש לנו פה עוד כוח, כי אנחנו מקבלים עוד מינוף. אורית, איך אני שמחה שהבאת את זה, כי זה כל כך חשוב. תחשבו שכל הרשת יוצאת בקמפיין או בפרויקט מילה טובה, כל אחד עושה כזה דבר בבית ספר. לכן, האקטואליה של הימים הקשיחים חייבת להיות מחוברת לאקטואליה החמה הבית ספרית, כמו שאתם רואים פה בעיגול למטה, או לאקטואליה החמה הארגונית של הרשת כולה. אם יש מהלך של יום המילה הטובה, ונכון, בירושלים באמת עושים מדבקות מילה טובה, ויוצרים עבודה נפלאה הם עושים שם בירושלים, ואולי במקום כזה או אחר, אז הנה, יש לכם פה את אורית, יש פה מטה שיושב פה בהרצאה, קדימה, קחו רעיונות, תפעילו אחד את השני, תייגו אחד את השני, כמה כוח דיגיטלי יכול להיות לדבר הזה. נפלא וחשוב. בואו נמשיך. אוקיי? אז אנחנו יוצרים את בנק הסיפורים שלנו, ויש המון המון סוגים של סיפורים. בואו נסכם איזה סוגים ואיזה אפשרויות של סיפורים יש, ואז תראו איך הכל אפשר להרוס ביחד, ואז נסכם ונצא עם מטען למפגש הבא, שממנו כל אחד יבחר מה הוא רוצה שיכתב, מה הוא רוצה לכתוב בפועל. הסוגי יוזמות וסיפורים שמרכיבים תוכנית תוכן שיווקי. אז אחד, לפעמים זה נורא פשוט, אני הראיתי את זה בשבוע שעבר, ואני שמחה שזה מתלבש לנו לעכשיו. מוצרים ויזואליים, תמונות וידאו מנצחות, חפשו טריגרים, דברים קטנים. אתם זוכרים את הגזר המאוהב הזה, תראו את התמונה של גזר המאוהב ליום המשפחה, גזר משפחתי, גזר מאוהב ליום הוולנטיין, סתם יצא, ואיזה יופי שאפשר להשתמש בדברים כאלה. אולי שזה פינת חמד בבית הספר, אולי שזה רגע של חיבוק, אולי שזה רגע של ילדים קופצים באוויר בשמחה לחזרה לשגרה לקורונה. אולי יש תוצרים, פרויקטים, כל תמונה כזו או כל וידאו קטן כזה, זה מנצח. ואז אנחנו יכולים להעלות את התמונה, ותחשבו, מה נגיד, אנחנו מעלים את התמונה הזאת נגיד בסושיה. מה הורה
שרואה את זה, או תלמיד שרואה תמונה כזאת ואומר, מצאנו בפינת בגינה, בבית ספר או במכללת זה, בגינת הירק שלנו, גזר שהוא מאוד משפחתי היום לרגל יום המשפחה, תיוג אורט רוגוזין. סתם. הורה שרואה את הדבר הזה, זה סתם תמונה, לכאורה. מה הוא חושב לעצמו? מה הוא מרגיש? איפה נגענו בו? ברגש, בלב. ברגש. יא, איזה חמוד זה. תראו, מה הוא בעצם רואה ההורה הזה? מה הוא בעצם יקרא? וואי, איזה יופי, איזה תמצב לפרטים יש פה באור. אבל מה בעצם התאמה אצלם בראש? שאור זה הרבה יותר מרק בית ספר, יש פה רגישות לפרטים, יש פה כל מיני דברים חביבים. בסוף, בפועל, מה שאנחנו מוציאים החוצה זה הסיפורים. זה היוזמות החמודות והדברים המעניינים. אבל המטרה שלהם זה לגרום לפול, למשוך את ההורים שלנו, דרך אותם סיפורים, תמונות, דברים מעניינים, ולהטמיע בהם, בתת מודע, את ההבטחה השיווקית שלנו. כי אנחנו לא צריכים לצעוק בפרסומים ולעשות עוד פרסומות, תירשמו לבית הספר שלנו, בית הספר הכי טוב, הכי מקצועי, נותן הכשרות. מספיק שנצעק את הסיפור, זה כבר ימשוך אותם אלינו, והם יבינו לבד מה הערך שאנחנו מוכרים. אז אחד אמרנו, כל מיני תמונות מדליקות, סרטונים, פינות חמד, תהיו ערניים לפרטים הקטנים, תהיו בשטף אסוציאטיבי, בכל דבר שאתם רואים בדרך. הדבר השני, זה סיפורי הצלחה. לימור, את תשלחי לנו את המצגת? ברור! ויש לכם גם בדף תרגול ממש מפה, ויהיה לכם דפי מידע מסודרים. אני רוצה שתעבדו, שאני רוצה לראות תוכניות מעולות. סיפורים אישיים של תלמידים, של מורים, של הורים, של מנהלת, שהצליחו כנגד כל הסיכויים, שעשו דברים מיוחדים. הנה, בוגרי מכללת אורט מובילים את קמפיין המכללות לשנת 2021. זה אחלה סיפור, שורשר בניוזלטר שלכם, של אורט. יופי של דבר להציף אותו גם בערוצים הפנימיים, כל מכללה ומכללה. עכשיו, מה הם רואים? הורים רואים דבר כזה, מבינים, וואו, בוגרי המכללות מובילים את הקמפיין? אין פה אמירה של בוא תירשם למכללה. אני מספרת על הבוגרים שלי בכלל. דרך זה מבינים, אור זה בית להצטיינות. עוד פעם, באמצעות סיפור עושים פול, מושכים אותם אלינו ולא דוחפים להם מסרים שהם לא מעניינים אותם, וגם המתחרים שלנו מדברים. סיפורים שהם עוד פעם אישיים, יוזמות מעניינות, כמו אותה מורה שפזרה בלונים בבית ספר, או שהלכה בית-בית לילדים שלה שקבעו בזום וחילקה להם בלונים. מרגש, משמח, הפך להיות ויראלי בכל מקום. כל מיני סיפורי בלונים כאלה באמת צפו בתקופה האחרונה של הקורונה, עם מסרים מעניינים. הלקוח הפוטנציאלי רואה... מה? מה זה? איפה זה היה כל הבלונים האלה? זה דוגמה לא של אורט. אבל דוגמה של אשת חינוך שהחליטה ללכת ולהציף ולהביא בלונים לחזרה לשגרה, לבית ספר, והייתה עוד מורה אחרת שלקחה בלונים והלכה בית בית של התלמידים שלה לשמח אותם. וואו, על המסדרון הזה זה ממש פגיעה בסביבה, אלוהים. זה כן, זה מוגזם, נכון, נכון. אפשר לקחת את זה גם לשם. אבל שוב, אנחנו מדברים על המורה שאכפת לה. אבל אנחנו מבינים, ומי שקורא מביא שאור זה הרבה יותר מרק מורים. אירועים, יוזמות, חדשות, פעילות בתי ספר, פסים, פעילות רשת, משפיענים, כל הדברים האלה מאוד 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 מושכים קהל, צריכים, יכולים להיות בתוכנית העבודה שלנו. מורות שזכו בפרסים, תחרות שזכתה, ושוב, גם פה, סיפורי הצלחה, תופעות ומגמות, אם יש מגמה, שימו לב את תגובת, היה אורט בקריאת ביאליק, ראיתי ככה איזו כתבה של אותן בנות עם כל סיפור המכנסיים הקצרים, ודווקא הראו איך הצוות מכבד ומחזק מגדרית, וסיפור על אותה בוגרת אורט בכיתת מחוננים שהצליחה לפתח מכונת הנשמה. יש פה חיבור לאקטואליית קורונה ולאקטואליית חדשות כזאת או אחרת. חיברו את המקום הטוב של אורט. אז סיפורי העצמה נשית, זה מה שמציפים את הסיפור עצמו. מתוך זה יש התמאה של הבטחה שיווקית. הלקוח שקורא מבין, אור זה שוויון מגדרי, זה העצמה, וכן הלאה וכן הלאה. אחוזי הצלחה, מגמות ותופעות, 50 בוגרי תוכנית האוטיסטים שלנו סיימו בהצלחה והשתלבו, זה מגמה.
זה האחוז המנצח. תמצאו את האחוז המנצח. אולי בוגרי אור תתחתנו? אולי יש כל מיני מגמות מעניינות? תראו, מודל שהמצאתם בעידן הקורונה, כל דבר. יש פה המון המון, מלא מלא חדשות טובות מאוד מבית, דרך אגב, אצלכם, הכל מהבית שלכם. טוב, רואים את הקדמה. חבר'ה, חייבת להגיד לכם ולהתעכב רגע על הדבר הזה. טיפים ועצות של מומחי הבית, מה שנקרא, תמיד ינצח בעיתוי האקטואלי. כשיואל מוציא לימוד דרך חוסקות ומשרשר להורים, וזה מופיע בעיתונים, וזה מופיע בסושיאל, למשל, אז זה נותן מראש את התחושה שמדובר פה בבית של מומחים. אפילו אם יועצת בית הספר, אפילו אם יש מורה מומחה, אפילו אם יש פסיכולוגית מקומית רן, או אם מישהו שמטפל בקהל שלך, שיכול להוציא טיפים שלא קשורים דווקא ישירות לבית ספר. טיפים לכעסים, כמו שהדגמתי לכם קודם ביום המשפחה, או טיפים לשמירת הביטחון האישי של אנשים, או כל מיני דברים, או טיפים אפילו מתכון, או כל דבר שהוא טיפ או עצת מומחה מטעמנו, אוטומטית עושה את זה. יש טיפים, מעניינים אותי כאימא, מעניין אותי לדעת איך להימנע מכעס במשפחה. וואי, איזה יופי באורט שיש אנשים שממש רואים ב-360, וזה צוות של מומחים, ולא רק לימודים, ויותר מלימודים. פול לגמרי לקהל שלנו. אוקיי, תרומות לקהילות, דברים מהסוג הזה, זה כמובן מעניין, אני אדלג. רכילות הטובה. לא סתם שאלתי אותך, טל, מי הגיע להרצות? כי אם יש הרצאות מעניינות, כי אם יש סלבים שמגיעים, בוגרים שהפכו להיות ידוענים, עכשיו, בוגרים שהפכו להיות ידוענים, אפשר לצטט, אפשר לצלם אותו, אפשר לנכס אותו אלינו, לגמרי לעשות את זה. אז אם אני מסכמת את מגוון הסיפורים האפשריים שלנו, הם הרי אינסופיים, כל מה שאנחנו צריכים זה רק לטבול את היד ולשלוף בהתאמה לעניין. סיפורים אישיים, אירועים, יוזמות וחדשות, סקרים למיניהם, תופעות או מגמות אפילו מצחיקות שקרו אצלנו בבית הספר, אם יש פתאום בבית הספר קניונים שהחליט לא יודעת מה, זה נחמד, זה סיפור כאילו מצחיק. תחשבו, כמה גני חיות, נכון, ספארי, כמה אנחנו רואים הרבה פעמים בשערים אחוריים או באינטרנט או בכל מיני אתרי חדשות, איזה סיפור על קוף שנולד לו איזה תינוק, ופתאום זה תופס במות מטורפות, זה הופך להיות ויראלי. זה חמוד, זה כאילו לא קשור לעניין, אבל זה מציף את העניין כולו וזה נפלא. טיפים ועצות תמיד ינצח, רכילות הטובה, מוצרים ויזואליים ווידאויים מקריים וכיפים, כמובן בתפירה נכונה של מסר, יעשו לכם את העבודה. הוא, אמרה אורית בחוכמה ובהרמת להנחתה בדיוק, בכובע הארגוני, כשאנחנו יוצרים לעצמנו תסריט, תופרים ביומן שלנו לוז של ימים להנחתה, פלוס עץ הסיפורים, זה העץ שמניב הרבה פירות, עץ הסיפורים שלנו, המפוצץ באפשרויות, כל מה שנשאר לנו, זה לא להמציא את הגלגל מחדש, זה לא לחשוב יותר מדי, זה פשוט לתפוס את הסיפור או את היוזמה, לראות איך הוא מתאים לנו לטיימינג, זה רק בסיור מוחות ולהסתכל, ולעשות בו שימוש רב ערוצי. כל פרי כזה יכול להיות בכל הנכסים שיש לנו, והרבה הרבה יותר שלנו ושל שיתופי הפעולה הנלווים שלנו. אז באמת תתרגלו רעיונות, אפילו, אני אומרת, התחלה של שיווק מתחילה, בקודם כל, להתאמן על נושא אחד, לקחת נושא, קחו את הנושא הבא שלכם, לא עכשיו, אבל זה ככה, אני אשמח מאוד, שוב, אמרתי שעתיים ככה לאנשים שפונים אליי ראשונים, שני התכנים או שתי טבלאות כאלה שיגיעו אליי ראשונות ושיסומנו בהם מה הייתי רוצה לדעת איך לכתוב, אני אביא אותם כהדגמה למפגש הבא שלנו, אוקיי? אני אכתוב עבורכם ודרך זה אנחנו גם נדגים לשאר ונתאמן על עוד דברים ממש מוזמנים, השניים מזריזים הראשונים. אז קחו נושא אחד שקשור לכם לרבעון הקרוב, אנחנו רוצים, לרן יש 50 נרשמים להביא, כל אחד מכם יש נרשמים, בנק של נרשמים שאנחנו צריכים
לטפח, מה אני הולך לעשות, איזה שלושה ימים או יום הכי קרוב שאני יכול, שאני הולך לפתח סביבו את הפעילות השיווקית שלי, ומה אני הולך לעשות, ואיזה אנשים אני הולך לעזר בהם לטובת הרעיון עצמו. אז זה מאוד חשוב, ותראו איך הכל מתחבר. אנחנו מסודרים עם שלושת הכובעים שלנו, בתשתיות של הבנה מי ההון האנושי שאיתי, ומה ההבטחה השיווקית שלי, מה המשימה השיווקית שלי, ומה הבנק של הסיפורים והיוזמות שיש באמתחתי, כל מה שנשאר לי לעשות, להכניס את זה לגאנט. לגאנט, שאני בונה אותו, לפי חמשת השאלות הפשוטות והחשובות שיש. מי, מדוע, מתי, מקום ומה. אני אראה לכם שורה לדוגמה, את זה אנחנו נעשה בפעם שעברה, זה מתוך העמוד שלכם. אם אני לקחתי למשל את יום האישה, בואו נעשה על הסיפור המרגש של רן. והמטרה השיווקית שלי, תראו איך הכל מתחבר, מניין באנו ולאן הולכים. והמטרה השיווקית שלי היא להניע שכבה חדשה, 50 נרשמים חדשים, אוקיי? והלוס שלי הוא סביב יום האישה הבינלאומי. וזה המתי שלי, נכון? חמשת הממים. המתי שלי זה יום, סביב יום האישה הבינלאומי, אני רוצה לעשות חריגה של עוצמה נשית, כל השבוע של מרץ. אז אני אקח את קהל היעד הספציפי שלי, ואני אגיד הורים לילדות שעולות לכיתה זין, ואני יודע לפגוש אותם במקורות כמו אולי ארגוני הרווחה, כמו הרשויות המקומיות, כמו כל הצינורות שלי, שם הקהל שלי נמצא, זה המי שלי. מדוע שישתפו פעולה? מכיוון שאני אדאג שהם יסיימו תיכון, וזה מעניין את ההורים, וזה מעניין את גורמי הרווחה במקרה, ואני גם איתם בקשר. זה המדוע שלהם, זה הסיבה שלהם להקשיב לי. מדוע? זה הסיבה למה שיקשיבו לי בכלל. מה הרעיון? אני אקח את הפעם אחת את הנתון של ה-90% מסיימות. אני אקח פעם אחת סיפור אישי. אני אקח פעם אחת מילה מראש צוות או ממורה. אני אקח המון המון רעיונות סביב זה, ואני אתפור לכל רעיון שורה. מקום? מקום זה אומר, המם של המקום זה מרחב השיחה. איפה אני הולך לפרסם את הדברים האלה? אז אולי אני אשלח בוואטסאפים, ואולי אני אשלח ניוזלטר, ואולי אני אשתמש בנכסים דיגיטליים של הנהלת אורט. אולי יש לי לינקדין, פייסבוק, אין כל כך לקהל הספציפי של רן, אבל עדיין, יחסי ציבור מול עיתונאים יעבוד פה חד משמעית, כי זה סיפורים מרגשים, זה סביב יום האישה, זה 90% שניצלו ממציאות אחרת. ואני אכתוב ליד כל דבר מה אני מתכוונת לעשות סביב הנושא, אני אסמן וי איפה שאני עושה. וככה נהיה לי גאנט, תוכנית תוכן מתוזמנת, ברורה, שאיתה אני רצה לדרך, כשכל מה שנשאר לי לעשות זה לכתוב את הפרטים עצמם, את המה, את החלק של המה, של הרעיון עצמו, לקחת אותו ופשוט לכתוב אותו. ולכתוב אותו אנחנו נלמד במפגש הבא. אנחנו בדיוק 5 דקות לפני סיום, אז אני גם רוצה לשמוע אם יש לכם שאלות, ואני גם רוצה שנסכם באהבה, כי לפי השיטה שלנו ובכלל, כל דבר בחיים אפשר לסכם בכוח שמניע את העולם באהבה. אז שאלות קודם כל, אם יש? לי יש שאלה טכנית. בגלל שלא הייתי במפגש הקודם והצטרפתי רק אתמול לכל הדבר הזה, גם התפקיד הזה הוא רק מאתמול. אז איך אפשר ליצור איתך קשר? יום, אתה רואה, אביב, זה הרבה. זה הרבה. בסדר, אני אעכל לאט לאט. אבל זה ממש חדש, וכאילו אתמול קיבלתי טלפון, את עושה את זה, ואני כזה, אוקיי. איך אפשר ליצור איתך קשר בין הרצאות? גם כי אני צריכה להשלים, וגם כי באמת, אני צריכה רגע שזה ישקע, ובטח יעלו מה לדבר. אשלח לך את כל הדברים, ותתני לזה לשקוע. לתווך את זה למנהלת שלי, שאני מתכתב איתה תוך כדי, והיא אומרת לי, איך הולך, כמה עבודה יש לי, ואני אומרת לה, הרבה. אז כאילו, היא מתכווננת אליי, אז זה טוב, היא סומכת עליי, אבל אני רוצה להעביר את זה כמו שצריך, כי אני, זה צריך להיות מסודר. אז קחי נשימה, תקשיבו, באמת, החומר של התרגול, הדפי תרגול שיש לכם, זה ממש לקחת, זה טמפלט, ליצוק את הנתונים שלכם, את הפרטים, את האנשים, לשבת איתה, שעתיים ישיבת עבודה, סגרתם עניין לחודש הקרוב, סגרתם עניין. זה ממש ככה. לעבור על ההרצאות, אני אשלח לכם דפי מידע,
וכמובן... אני רגע אולי לא אמרתי, אבל יש לנו פה חבר'ה, אנחנו פה כמה פורמטים. בעצם מה שאנחנו נמצאות פה, רות ואני, יש לנו תוכנית שפתחנו, שנקראת דיגיטל בקהילה, שאביב מדברת עליה, אז אתם ממשיכים לקבל גם את הליווי שלנו. מדהים. אנחנו מתארחים עכשיו בהרצאה אצל לימור, אבל אנחנו ממשיכים ללוות אתכם, אז את לא נשארת לבד בסיפור, אל תדאגי. מדהים, אז זה חיבור. אז זהו, אז אני לא יודעת, אז זהו, זה החיבור גם שהייתי צריכה. מצוין. הנה, הכל מתחבר. אז מה שחשוב, זה בעצם כשאנחנו נשלח את דפי המידע עם הסיכומים והכל, אז רונית, נשלח גם את הלינק ואת הפרטים של אורטו וכל הדבר הזה. ואז יהיה לכם ממש את ה-360 של העניין. אז שאלה מצוינת, אביב, והנה, גם אני לא ידעתי, וזה ממש ממש מעולה. אז בואו נעשה סיכום קצר. אמרתי, כל דבר בחיים אפשר לסכם באהבה, בראשי התיבות האלה. קדימה, בואו נשמע אתכם עוד פעם, שטף אסוציאטיבי לסיום. משהו אחד, דבר אחד שלקחתם מהמפגש שלנו, מתחיל באות א'. איך אני אראה לכם את הסיכום שלי? קדימה, 3 דקות לסיום, אנרגיה. של אסוציאציות, איך? אנרגיה. אנרגיה, מעולה, אנרגיה שיווקית זה דבר חשוב. לא, קדימה. אני מדבר על האנרגיה של המרצה שמדביקה את כולנו. יופי, זה אפקט המראה, מעולה, רק לעבוד, אני רוצה תוכניות שיווק לעילה ולעילה. אומץ, מצוין, אורית, עוד משהו באלף, קדימה. אני את הטלפון של חגית רונית, תשלחי לי. ברור, הנה, נווה היא פרקטית, אני את הטלפון, אלף, אני את הטלפון. אין שום בעיה. אנשים, יפה, מה עוד באלף? משהו, כלי, דבר שהבנתם שאפשר וצריך לעשות? אתגר, נכון? אתגר, אבל הוא פתיר. מדידה, להיות במשימות קטנות. מדידות, לא ללכת על הקרב השיווקי, רק את הנושא של מחר בבוקר. ארגון, נכון? חד משמעית, ארגון מאוד מאוד חשוב. בואו נעבור להי, מה בהי? אהה, מה יש לכם בהי? תחשבו, הבנה. שטף אסוציאטיבי. הבנה של קהל היעד שלנו. הבנת קהל היעד, יפה, מה עוד? התמקדות. התמקדות, חד משמעי. מה עוד? אוקיי. התמקצעות. התמקצעות. שוב אני חוזרת על מה שאמרתי, התמקצעות זה מילה ענקית. בואו ניקח עניין אחד, נושא אחד, יום אישה כזה, יום המחמאה כזה, נפרק אותו לנושאים, נתאמן על השיווק שלו, זה כבר יביא את המשימות הבאות בקלות. הדהוד, יפה. בית. יצירתיות זה מפתח, חברים, חייבים כל הזמן להפעיל את המוח, אוקיי, מה אפשר לעשות, מה אפשר להגיד, איזה תוכן נשחרר, גם עכשיו אנחנו בתוכן, ביחד, נכון, צוות, הון אנושי זה הכוח השיווקי שלנו, ביטחון, יפה, היי אחרונה, זהו, ערכתי אתכם בעיה השנייה, זה כבר היה, זהו, אתם רואים, עד לפה, השראה, יפה, בואו נראה את הסיכום שהכנתי לכם, שככה יסדר את הכל ביחד. רגע, אתם רואים את השיתוף? רגע. אז ככה, א', להיות בהכנה 3 כובעים, להבין את הכובע האישי וההון האנושי שאיתי, את הכובע התפקודי, שזה המשימה השיווקית על מטרותיה, נכסיה הדיגיטליים והקהל שאני מכוונת אליו, ואת הכובע הארגוני, שזה בנק הסיפורים שלנו, ולוז הרמות להנחתה שאנחנו... דרכם יכולים לסדר יופי של תוכנית. היי, הסיפורים והאנשים, כאמור, זה בנק לתוכן שיווקי. ב', לבחור נכסים בהתאמה לכל יוזמה וסיפור. כמה פעמים שאלתי אתכם היום, רגע, התלמידים, איך נגיע אליהם? איפה נמצא אותם? לאיפה הם יכולים להתאים? לחשוב איפה אני משווקת או איפה אני נותנת במה לכל סיפור. והי, התכלס מנצח. תתחילו ביישום סיפור אחד, היתר כבר יוזנקו בקלות רבה. מה יצא לנו? אהבה. אהבה. תוכן עושים באהבה או? לא עושים בכלל. לא עושים בכלל, חברים. שיהיה לכם המון בהצלחה, ותודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לך. תודה לכם. ותעשו ותצליחו, זה אפשרי לגמרי.